שלום, והיום אנחנו במפגש החמישי בקורס שלנו על חשיבה שמרנית, והיום הגענו להוגה האהוב עליי, אלכסיס דה טוקוויל, ובמפגש הזה דיברנו על הפרדת הדת והמדינה, וניסינו להבין מה ראה דה טוקוויל בארצות הברית שכל כך הימם אותו, ושגרם לו להבין שדווקא מי שרוצה דת חזקה ורוצה את הנוכחות שלה בחיים הציבוריים, חייב לדרוש את הפרדת הדת מהמדינה, או יותר נכון, הפרדת הכנסייה הרשמית מהמדינה. אז אנונימה. ומרתק בסדרה שלך מחשבה שמרנית, והפעם אנחנו נדבר על... אחד ויחיד. ממש אחד ויחיד? האחד והיחיד. אלכסיס דה טוקוויל. טוקוויל. דרך אגב, זה הספר, אני מראה אותו פה למצלמה. 850 עמודים. אולי חוץ מ-4-5 עמודים, אני חושב שכולו חובת קריאה. בניגוד אולי קצת לאייק, פדרליסט, וזה באמת, פה זה יצירת אומנות מיוחדת. עכשיו, למה אני כל כך אוהבת את טוקוויל, ולמה שרפתי את עצמי כבר על ההתחלה, שאני כזה משוחד וכזה מעריץ מושווה? הסיבה היא כי דה טוקוויל משלב שני דברים שבדרך כלל לא באים ביחד. הוא גם הסוציולוג כנראה הראשון בהיסטוריה, שהתעסק בסוציולוגיה בצורה רצינית, כלומר הוא מטייל בארצות הברית, בתחילת המאה ה-19, הוא רואה שם את החברה האמריקאית, והוא גם, אפשר לומר, מדען מדיני, או מישהו שמתיימר לנסות להבין את טבעו של הממשל, איזה הסדרים חוקיים נכונים כדאי לעשות, או איזה השפעה יש להם. זאת אומרת, הוא בא מנקודת מבט סוציולוגי, והוא אומר, אוקיי, בוא נראה איך הדמוקרטיה משפיעה על הסוציולוגיה, איך הדמוקרטיה משפיעה על החברה, איך השלטון המקומי משפיע על החברה, איך החברה משפיעה על הדת, איך הדת משפיעה על הפמיניזם, איך כל הדברים האלה משתלבים. ולמה אמרתי פמיניזם? למרות שזה מושג הרבה יותר מאוחר, כי גם הוא מתעסק הרבה במקום של האישה, בחברה האמריקאית, בחברה הדמוקרטית. עכשיו, אני עומד לעשות כזה משהו שהוא קצת מעליב. נכון, אם נשאל, לא נתת לי גלי, שיתוף מסך. נכון, אם נשאל אותך מה זה גיאוגרפיה, אז תגידו, זה התורה של הג'יאו, של הקרקע. אז אם אני אשאל אותך מה זה הדמוקרטיה באמריקה, אז כנראה טעות תהיה בידכם בהבנה של שם הספר. באותה תקופה של תחילת המאה ה-19, בעצם היו שתי דמוקרטיות גדולות. דמוקרטיה אחת זאת הרפובליקה בצרפת, הרפובליקה כבר לא הראשונה של המהפכה הצרפתית ושל רובספייר, אלא יותר מאוחרת, שבה הוא ואביו שירתו, גם הייתי שאבא שלו כמעט נרצח במהפכה הצרפתית הראשונה, ב-1789, ועל חורבותיה של המהפכה הצרפתית קם בית בורבון, ועדיין היו רוחות דמוקרטיות בצרפת, אוקיי? אז השם הדמוקרטי באמריקה, השם שהוא נותן לספר שלו, ובוא נראה איך הדמוקרטיה, אותה דמוקרטיה שאנחנו מאמינים ואוהבים, גם בתור אצילים וגם בתור שלטון מלוכני, הוא בעצמו אציל, איך היא מתפקדת באמריקה? איך החברה נראית תחת הדמוקרטיה? עכשיו, אני אגיד עוד כמה שבחים על הספר, ואז נוכל להתחיל בצורה יותר רצינית. הספר הזה נחשב על ידי רבים, גם כספר הכי טוב אי פעם שנכתב על דמוקרטיה, כשיטת משטר, וכמה שמשפיע כמובן על החברה. כל הזמן יהיה לנו פה זיפזופ בין סוציולוגיה לבין מדעי המדינה, לבין משפטים אפילו קצת. וזה הקטע שגלי הכי אוהב, את הקטע שם על המשפטים, שהוא מתאר מה זה, מה כלליה של מערכת משפט. לבין ההשפעה על החברה. עכשיו, זה הספר שלדעת רבים הכי טוב שנכתב אי פעם על דמוקרטיה, זה הספר הכי טוב שנכתב אי פעם על אמריקה. כי יש הרבה דברים שהם מאוד מאוד מיוחדים באמריקה, עד ימינו אנו. מי שמאזין קצת או שומע או קורא את דניס פרגר, הוא מכיר היטב שדניס פרגר כל הזמן משבח את המיוחדות האמריקאית, אני לא זוכר איך קוראים לזה באנגלית, אבל יש לזה מושג ממש ידוע שכרגע קפץ לי מהלשון. אז
בואו בעצם נתחיל בהמלצה. ההמלצה הראשונה היא לקרוא את ההקדמה נהדרת, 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 נהדרת של אופירה עברי. אתם רואים כאן במבוא, את המבוא כתב אופירה עברי. אופירה עברי הוא אחד המלומדים אולי הכי גדולים בהגות הליברלית, ההגות השמרנית, שחיים כיום. הוא גם מתרגם עכשיו את ג'ון פלדן לראשונה מלטינית, תחת ספריית אוקספורד, סליחה, קמבריץ', שזה מעשה שלא נעשה עד היום, ג'ון פלדן נרחיב עליו בזדמנות אחרת, אולי, והוא כתב הקדמה כמו שצריך לכתוב הקדמות. זאת אומרת, בדרך כלל הקדמה באה ונותנת ביקורת על המושא הספר או משהו כזה, או איזה ניתוח מאוחר שלו, של ההשפעה של הספר, הוא פשוט מסכם את הספר, שזה דבר בעיניי ראוי מאוד, וחבל שלא יותר הקדמות או יותר מבואות לספרים נכתבים בסגנון הזה, ומי שכבד עליו 850 עמודים, שיקנה את הספר, יקרא את ה-70-80 עמודים הראשונים, שזה המבוא של אופירה עברי, וינעם לו מאוד. עכשיו, כשאנחנו מתחילים לדבר על אלכסיס דוקוויל, אנחנו רוצים להתחיל כמובן בהתחלה. ועל ההתחלה הוא אומר לנו את הדבר שבעיניו הכי חשוב בתקופה הדמוקרטית. תנסו לחשוב מה זה, בסדר? לפני שאני מגלה לכם את התשובה. מה החידוש הגדול של הדמוקרטיה, או של חברה דמוקרטית, או של, כן, חברה שבעצם אין בה אצולה, אין בה משטר מלוכני, מה מיוחד בה? לפני שנתחיל, מישהו שזה ניחוש, מוזמנים, לחשוב, מה העובדה האחת שממנה הכל משתלשל? החילוף של השלטון הוא בידי האזרחים. כאילו, self-governance, בעצם ממשל עצמי. זאת אומרת, ממשל עצמי, העם, השלטון של העם, למען העם, על ידי העם. דוקוויל כסוציולוג לא מסכים איתך. הוא אומר משהו אחר, מושג שאנחנו ערים אליו, שאנחנו שומעים בכל הרצאה בפורום קפה שפירא. הוא מתחיל עם עקרון השוויון ומסיים עם עקרון השוויון. הוא אומר את הדבר הבא, לפני רגע שנקרא, אני אנסה להסביר את זה. מה גורם לי להרגיש עשיר או עני? בסדר, אני כרגע לא קר לי, לא חם לי, נעים לי. יש לי מחשב שעובד, אני לא רעב כרגע. מה יגרום לי אבל להרגיש עני או עשיר או מוצלח או כאילו, מה הדבר שהכי יפריע לי? איזה בן אדם אני משווה את עצמי אליו? אז בדרך כלל אומרים, שאמירה מפורסמת כזאת, אני לא זוכר כרגע של מי, שהבן אדם שהכי משפיע לך על תחושת עושר או עוני, זה גיסך, או השכן ממול. זאת אומרת, אם השכן ממול יחליף את הדלת שלו לדלת חדשה, אני פתאום מרגיש שהדלת שלי מכוערת, שהדלת שלי בבאסה. אבל אם אני פתאום עושה לסיבוב וילות בבברלי הילס, אני לא באמת ארגיש כאילו, וואו, איזה מסכן אני, שיש לי דלת עם שבורה קצת. אני כל כך רחוק מהם, מאנשי בברלי הילס, או אני כל כך רחוק מארמון ורסאי שהייתי בו בצרפת בזמנו, שאני לא מתחיל להרגיש מסכן אל מול ארמון ורסאי, אני בכלל משווה את עצמי. כשאני רואה את השכן שלי ממול, או את גיסי, בא עם רכב חדש, אפילו זה לא צריך רכב חדש, רכב יד שלישית, אבל שהוא יותר טוב משלי, אני מרגיש פתאום מסכן, או שגיסי פתאום עבר תפקיד, אז אני פתאום מרגיש מסכן. זאת אומרת, מה שאנחנו צריכים מראש לבוא ולהבין את הניתוח של דוקוויל, זה ניתוח מאוד מאוד מעניין. הוא אומר, ככל שאנחנו שווים יותר, אנחנו נשאף ליותר שוויון. וככל שאנחנו בעצם בפערים יותר גדולים, השוויון לא השוויון לא יפריע לנו. שימו לב, זה מין פרדוקס כזה, שאפשר להציג אותו בנתונים אלף פעם, כמה בעצם שאנחנו רוצים שוויון ורוצים לקדם את הדבר הזה, אבל דוקוויל אומר, ככל שהחברה יותר דמוקרטית, ככל שהיא תהיה בעצם כולם שווים, יותר יפריע לה יהיה שוויון. אני אתן לכם דוגמה אחרת. חיילים בצבא, נכון? חיילים בצבא, למישהו אחד יש איזה ידית הסתערות, או פתאום איזה רצועה חדשה, או פתאום איזה משהו, או פתאום הוא קיבל חמשוש יציאה הביתה. מה ישר כולם יעשו, יקנו בו, מה, איך קיבלת חמשוש הביתה, ללללה, וכאילו, זה יהיה משהו שהוא אישיו מאוד מאוד גדול, בין החיילים. אבל יש הרבה ג'ובניקים שמגיעים כל יום הביתה, כאילו, למה הם מקנים באותו חייל? למה הם לא משווים את עצמם לג'ובניקים? כי אין השוואה מול הג'ובניקים. בסדר, ככל שיש לנו את אותו דבר בדיוק, ככה שוויון יותר מפריע לנו, אני מניח שהנקודה הזאת היא ברורה כשמש, בוא נקרא את זה בתוך דוקוויל, זה הרבה יותר חד. מכל הדברים החדשים שמשכו את תשומת ליבי, בעת שהותי בארצות הברית, לא היה דבר שהרשים אותי יותר מן השוויון הכללי במצבם של הבריאות. על נקלה גיליתי עד כמה כבירה השפעתה של עובדה ראשונית זו על כל מהלך החברה. היא נותנת כיוון מיוחד להלוך
הרוח הציבורי ונעימה מיוחדת לחוקים. היא מקנה כללים חדשים לרשויות השלטון והרגלים מיוחדים לנשלטים. שימו לב, הוא אומר, ככל שאנחנו יותר שווים, גם היחס שלנו לחוקים, לרשויות, להלוך הרוח שונה. זאת אומרת, כל החברה שונה ברגע שכולם שווים. אנחנו תכף נבין למה הוא כל כך רואה את השוויון בחברה הכי לא שוויונית של אותה תקופה. זאת אומרת, האמריקאים, באותה תקופה שהוא ביקר בארצות הברית, הייתה החברה הכי עשירה בעולם, וככל שאנחנו מכירים חברות אנושיות, וככל שאנחנו מכירים את הנתונים מהמאה ה-19, בארצות הברית היו כאלה שהתעשרו, וכאלה שנשארו מאחור. בארצות אחרות, כולם היו פחות או יותר עניים, והייתה אצולה. בסדר? כלומר, תמיד שאנחנו משווים, אנחנו צריכים להשוות את אמריקה היחסית עשירה. סליחה, מה זה יחסית עשירה? המדינה הכי עשירה באותה תקופה, אולי היא והולנד ובריטניה התחרו על המקום הראשון, מבחינה של עושר, ואושר יוצר פערים. אבל דטוקוויל רואה פה שוויון. ולמה הוא רואה פה שוויון? כי בעצם אין פה עשירים מופלגים, אלא יש עשירים קצת יותר, יש עניים קצת יותר, אבל כולם פחות או יותר סביב אותו תחום, וכל התחום הזה הוא התחום הכי עשיר בעולם. זאת אומרת, כולם עשירים באותה מידה. אין עניים מרודים ממש, אנשים שרעבים ללחם מאוד, כמו שיש נגיד בצרפת, כמו שיש באיטליה, כמו שיש במקומות אחרים. עד מהרה נתחבר לי כי השפעתה של עובדה זו מגעת הרחק מעבר לאופי הפוליטי של הארץ וחוקיה, וכי ניכרתי בחברה האזרחית לא פחות מאשר בממשל. עוד מושג חשוב אצל דטוקוויל, המושג של החברה האזרחית. דטוקוויל, החידוש שלו זה לא הניתוח של המשטר האמריקאי. זה כבר למדנו אצל הפדרליסט. דטוקוויל הוא אולי הסוציולוג הכי גדול של החברה האזרחית הדמוקרטית, ואיך בעצם אנחנו הופכים את החברה או נלחמים שתהיה לנו חברה דמוקרטית, שהיא גם חופשית. כי לדעת דטוקוויל, חברה דמוקרטית תהיה לנו נטייה טבעית להפוך להיות רודנית. אנחנו תכף נרחיב על העניין הזה, זה גם הפסקאות הכי קשות של הספר והכי מדכאות של הספר, כי כולן התממשו. דרך אגב, דטוקוויל היה המון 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 תחזיות ונבואות לגבי החברות הדמוקרטיות, ואני חושב שכולן התממשו. הוא חזת מלחמת האזרחים בין השחורים ללבנים, הוא חזת עלייתם של שתי כוחות של ארצות הברית ושל רוסיה, שזה קרה כמובן במאה ה-20, הוא חזה את שחרור האישה, פחת פמיניזם, הוא חזה את המדינה הטוטליטרית או הריכוזית או מדינת הרווחה, כל אחד יקרא לה איך שהוא רוצה, יקרא לה איך שהוא רוצה, הוא חזה המון המון דברים, ואת כולם הוא מעמיד בשורש אחד, השורש הזה של השוויון, לא פחות מאשר הממשל. יוצר דעות, מולידה רגשות חדשים, מייסדת מנהגים חדשניים, בסדר? רגשות חדשים, זאת אומרת, נגיד שפתאום, בוא נלך לתחום פיקנטי, פתאום אישה רוצה להיות לוחמת, בסדר? נשים כנראה מעולם לא רוצות להיות לוחמות, פתאום בגלל שוויון, נשים רוצות להיות לוחמות. ומשנה את כל מה שאין היא מחוללת. ככל שהמשכתי בחקר החברה האמריקנית, כך נתחבר לי, ששוויון זה במצב, הוא עובדת היסוד שממנה נגזרות כל העובדות הנפרדות למראית עין. וזו הנקודה המרכזית שאליה הגעתי לדיר בכל תצפיותיי. זה מה שאמרתי בהתחלה, שזה בסוף עומד בבסיס החברה הדמוקרטית, השוויון. אחר כך הפניתי את מחשבותיי אל חצי הכדור שלנו, כלומר אל אירופה, וכאן דימיתי להבין באיזה דבר דומה למה שמצאתי בעולם החדש. נוכחתי לראות כי אף שכאן לא הגיע שוויון התנאים אל קצה הגבול שהושג בארצות הברית, הרי הוא מתקרב אליו בהתמדה, ושלכאורה הדמוקרטיה השלטת במדינות האמריקאיות, עולה במהירות לשלטון באירופה. זאת אומרת, משהו כזה חוזה, זאת אומרת, כל הממשלים האריסטוקרטיים, המלוכניים באירופה, היזהרו לכם, בקרוב השוויון יגיע לכם. הדברים שאני רואה בהקצנה בארצות הברית, יגיעו גם לכם ויתפסו תאוצה הרבה יותר גדולה. אני אגיד עוד משהו מסוף הספר, לתוגביל מזהה, שלאמריקאים מצאו, מתכון מאוד מוצלח למנוע את המדינה שלהם להפוך להיות מדינה רודנית וחזקה מדי, ולמנוע את המדינה להפוך להיות כזאת שהיא נני סטייט, שהיא מגוננת על האזרחים, והיא כל הזמן דואגת לצורכיהם והופכת אותם לילדים קטנים שכאלה. אוקיי? דטוקוויל בא ומזהיר את האירופאים שהם בעצם נמנה הספר שלו, האמריקאים לא צריכים את הספר הזה, באותה תקופה לפחות, כי האמריקאים היו במצב מאוד טוב בתקופה הזאת מבחינה דמוקרטית, מבחינה של פעלתנות, דטוקוויל ממש מעריץ את האמריקאים, ואומר להם, חבר'ה, אם אנחנו לא
נאמץ חלק מהמנגנונים האמריקאים לשמירה על החירות, אז השוויון הזה יבוא אלינו, והשוויון הרבה יותר חזק מהחירות. זאת אומרת, הרגש של אני רוצה להיות שווה למישהו, הוא רגש הרבה יותר חזק מהרגש של אני רוצה להיות חופשי, ולכן אנחנו עתידים למצוא את עצמנו במדינה טוטליטרית. וזאת סכנה גדולה שזה תוקביל בזה. בוא נקרא את זה בפנים, את שני הצדדים של השוויון. הרי לשוויון, יש צד אחד שאומר, אני לא רוצה להיות מקופח, וצד שני שאומר, מה הצד הרע של השוויון? אם אני צריך להחליף את המילה שוויון במילה אחרת, באיזה מילה הייתי מחליף את זה? הגינות. קנאה. פר. קנאה. מה? לעמיתו של... קנאה, קנאה. קנאה, קנאה. תחליף בבקשה את אמא שלי, גלי, כל מן בווייטינג רום. כן, נכנסתי אותה, לא הצלחתי לתפוס את הקדם. לעמיתו של דבר... כי אמא של תמיר הנפלא והגדול בעולם. טוב. לעמיתו של דבר, יש שאיפה גברית וצודקת לשוויון. זאת אומרת, לא להיות מקופח, שיתנהגו אליי כמו על אחרים. המעורד בבני אדם, רצון שיהיו כולם חזקים ומכובדים. השאיפה הזו נוטה לרומם את הקטנים לדרגת הגדולים, אבל יש בלב האדם גם נטייה קלוקלת לשוויון, וזאת הנטייה שאנחנו, אפשר להגיד, פועלים נגדה בפורום קפה שפירה. הממריצה את החלשים לנסות להוריד את החזקים לדרגתם שלהם, ומביאה את הבריות לידי כך שיעדיפו שוויון בעבדות על אי שוויון בחירות. זאת אומרת, היום אנחנו מכירים את זה בהמון המון מקומות. אנחנו מעדיפים להיות שווים כעבדים או שווים כעניים, אבל העיקר שלא יהיה שוויון שנובע מהחירות. הרי בגלל שאנחנו שונים, אז אנחנו מגיעים למקומות לא שווים. ובגלל שאתה לא יכול לגרום לשוויון שכולם יהיו עשירים, אז אתה אומר, טוב, אז שכולם יהיו עניים ויהיה שוויון. ושכולם יהיו חלשים בפני המחוקק או בפני הרשויות ויהיה שוויון. רגע, יש לך בעיה עם עברית. קנאה זה דווקא הרגש החיובי שאני רוצה להיות עשיר. צרות עין קוראים לרצון של העני שהעשיר יהיה כמוהו. אני מקבל לגמרי, מקבל. אין לי גם מוטב שלך לא יהיה, זה צרות עין, זה לא קנאה. תודה רבה, אני מקבל לגמרי, אתה צודק, ומעכשיו אני אשתדל להשתמש בזה, למרות שזאת מילה פחות פופולרית, אבל מילה פופולרית הגענו בעברית. אין זאת אומרת שאותם עמים אשורים במצב חברתי, דמוקרטי, רוכשים בוז לחירות, נהפוך הוא, מלכתחילה הם משתוקקים אליה, זאת אומרת, עמים דמוקרטיים רוצים חירות, אבל החירות אינה היעד הראשי והמתמיד לשאיפותיהם. הם אוהבים את השוויון אהבת נצח, הם שואטים אל החירות מתוך דחף מהיר ובמאמצי פתע. ואם לא השיגו את מטרתם, הרי הם משלימים בנפשם עם הכישלון. איזה כישלון? בלהשיג חירות. אך לעולם לא תנוח דעתם עד שהשיגו את השוויון, והם יעדיפו למות ובלבד שלא יאבדו אותו. זאת אומרת, השוויון הרבה יותר בוער בעצמות מאשר החירות. יש לנו שני ערכים אולי מרכזיים, חירות ושוויון, הם כמובן ערכים סותרים, אי אפשר להגשים אותם ביחד, ולכן חוק יסוד כבוד אדם וחירותו אולי לא מכיל את המילה שוויון, כי זה אי אפשר באותו חוק לחוקק גם שווים וגם עם חירות, זה לא עובד ביחד. אלא אם כן, אנחנו מפרשים את זה כשוויון בפני החוק, ולא כשוויון בתוצאות. מצד שני, במדינה שבה כל האזרחים שווים למעשה, כלומר שוויון בתוצאות, אוקיי? ממילא קשה להם להגן על עצמאותם מפני התקפותיו של השלטון, אם כולה, סליחה, ושוויון בפני החוק. במדינה שבה כל האזרחים שווים לפני החוק, קשה להם להגן על עצמאותם מפני התקפותיו של השלטון. זאת אולי, המשפט הזה, שהוא מורחב אחר כך במאות עמודים, הוא אולי אחת התובנות הכי חשובות של דה-טוקוויל לגבי משטר דמוקרטי, ומה שנקרא stay tuned, אנחנו עוד רגע נסביר אותו, כי לאמריקאים באמת יש ארבע אמצעים שדרכם הם נלחמים בעריצות של השלטון, ומונעים מהשלטון הארצי להיות שלטון רודני, כמו שיש דרך אגב כמובן בישראל, ולא קשור בגץ ולא קשור שום דבר אחר. פשוט השלטון, ככל שהוא יותר ריכוזי, כך הוא גם יותר רודני. אוקיי? אנחנו מדבר על זה עוד מעט. ארבע אמצעים האלה, מי שרוצה לזכור, לרשום, או לקרוא אותם לבד בספר, כי בספר הם לא כתובים בצורה כל כך מסודרת, זה רשויות מקומיות, חשיבותה של הדת, עמותות ציבוריות ומשטר פדרלי. בסדר? אלה הדברים. זאת אומרת, חברה אזרחית, עמותות, תפקידה של הדת, רשויות מקומיות ומשטר פדרלי, אלה הארבע אמצעים שבאמצעותם האמריקאים נלחמים נטייה העזה הזאת לשוויון, ומונעים מהממשל להפוך להיות הכלי הזה שכופה על כולם שוויון.
והסיבה לזה שהמשטר הופך להיות ריכוזי ורודני, זה זה שכולנו שווים, אוקיי? כולנו שווים בפני החוק, אין מאיתנו עשירים כל כך מופלגים שיש להם כסף להשקיע לבדם ולהקים עמותות, כמובן הדברים במאה ה-21 הם שונים לגמרי, אבל עדיין, יש חשיבות מאוד גדולה לדברים שזה תקביל זיהה גם היום, נדבר על זה, וככל שאנחנו יותר שווים, אז גם המרחק שלנו מהשלטון המרכזי, בהפרש בכוח הוא גדול. נגיד באנגליה, יש לנו שכבה, כאילו, שאנגליה של אותה תקופה, יש לנו שכבה אריסטוקרטית, שיושבת על נכסים ונכסים ונכסים ואדמות וקרקעות, ולא צריכים לעבוד יום אחד בחיים שלהם, הם מגיל אפס בונים אותם בבתי ספר הכי טובים, הם יודעים שהם לא יצטרכו לעבוד יום אחד בחיים שלהם, הם יודעים שהם רק ישרתו במשרות הכי נוצצות, ויש להם תפקיד להמשיך את המסורת ולהתנגד למלך. זאת אומרת, הם גם משרתיו של המלך באנגליה, ובצרפת ובכל שאר המדינות שיש אריסטוקרטיה, והם גם כוח נגד למלך. אני אתן דוגמה אחת. הדוגמה הזאת זה מגנה קארטה. בטח כולכם שמעתם את המילה מגנה קארטה, אבל בעצם מגנה קארטה זה מה שמתוכו עד היום כל אדם שנעצר מובא לשופט אחרי 24 שעות. זאת אומרת, אין מעצר ללא שופט. עכשיו, זה אין, לא אין מעצר, שום מעצר ללא שופט, אלא אין מעצר יותר מ-24 שעות ללא שופט. הזכות הזאת, זכות שניתנה כבר במגנה קארטה במאה ה-12, רק לאצילים. בסדר? זאת זכות שהאצילים אמרו, המלך, אנחנו מכבדים את זכותך למלוך. יש לך זכות להחזיק משטרה, חיילים, אתה יכול גם לעצור אותנו, אבל תביא אותנו בפני שופט. עכשיו, אדם פשוט, פשוט, פשוט באנגליה, לא היה מובא לפני שופט, רק אצילים. האצילים בעצם הגבילו את כוחו השרירותי של המלך, והמלך, אפילו שהיה לו כאילו את כל הכוח בעולם, נגד אציל אחד, עדיין שאר האצילים ראו את עצמם כמין קואליציה כזאת כנגד המלך, וגם בעד המלך. זאת אומרת, יש איזה מין נאמנות כפולה לכל האצילים, ולאט לאט לאט, היה תהליך דמוקרטי, לא דמוקרטי במובן של שיטת ממשל, אלא במובן של שוויון. היה תהליך של דמוקרטיזציה של המגנה קארטה, בהתחלה זה היה רק אצילים, אחר כך זה היה גם פשוטי עם. כולם התחילו לקבל את הזכויות האלה. ודרך אגב, מה התהליך הכי קיצוני של הדמוקרטיזציה של הזכויות? ההפיכה של זכויות מזכויות שהן זכויות של אצילים, לא לזכויות אזרח, אלא לזכויות אדם. ועל זה בנוי הרבה מאוד מהמחלוקות שיש לנו היום בחברה הישראלית. האם זכויות הן זכויות אזרח שמגיעות רק לאזרח, או שהן זכויות אדם? אני אתן דוגמה הכי פשוטה לזה. אם אני עכשיו אנסה להגיר באופן לא חוקי לארצות הברית, אני אקח יוציא ויזה, ויגור שם כמה חודשים ויעצרו אותי, אני לא אראה שופט גם אחרי 3 חודשים. אני לא אראה שופט גם אחרי 4 חודשים. יכולים לעצור אותי, ככה בצ'יק, בלי בכלל לתת דין וחשבון. כי אני לא אזרח. מי שלא אזרח, לא מגיעות לו הזכויות של החוקה האמריקאית. בישראל, אנחנו לא עם אתוס של זכויות אזרח, אנחנו עם אתוס של זכויות אדם. זאת אומרת, אדם באשר הוא אדם, אמור לזכות לכל ההגנות, ולכל הסובסידיות, ולכל הביטוח לאומי, שכל אזרח נאמן במדינת ישראל זכאי להם. אוקיי? זה דמוקרטיזציה של זכויות מאצולה לאזרחים, ועכשיו זה במדינת ישראל ובמדינות פרוגרסיביות, זה כבר זכויות של כלל האדם באותו שטח. דרך אגב, גם שכר מינימום. המשמעות של זה שאין אדם, שאין אזרח, וגם אין מדינה. בדיוק, נכון. יש לנו, שאלתי את התלמידים שלי, אתמול לימדתי אותם על ארגוני עובדים, ושאמרתי להם, בהרבה מדינות אין ארגוני עובדים שמייצגים את עובדי המגזר הציבורי, כי בעצם המגזר הציבורי הם עובדים אצל המדינה, ואז כשהם באים וסוחטים את המדינה, המדינה לא יכולה הרי לפשוט רגל כתוצאה מזה שהם סוחטים אותה. אמרתי להם, מי משלם את החשבון בסוף אם הם יסחטו את המדינה? אז אמרו לי, יוצר המדינה. אז אמרתי להם את הציטוט המפורסם של תאצ'ר. תאצ'ר אומרת הרי שאל תגידו, זה מכספי הציבור, או כספי המדינה, או כספי האוצר, תגידו שזה כספם של משלמי המסים. זאת אומרת, כשארגוני עובדים דורשים יותר זכויות, הם לא לוקחים את זה מהמדינה, הם לוקחים את זה בכפייה, בכוח, מהאזרחים. כשארגוני עובדים מתאגדים במפעל שגלי הקימה, בקריית גת, אז גלי אומרת להם, תקשיבו, אתם הגזמתם, המפעל בסוף יסגר ואני אעביר את כל המשרות לסין. ואז הם אומרים, יודעים שהם חייבים להיות אחראים. וגלי תמיד יכולה להגיד להם, אתם יודעים מה? אני לא אעביר את המפעל לסין, אין קיימות למפעל הזה בשום מקום אחר, אני רוצה פשוט לסגור את המפעל. מחודש הבא אין מזכורות, כי אני מפטרת את כולם, ונגמר. זאת אומרת,
אף אחד לא ייקח לאורך חודשים על חודשים על חודשים את המשכורת שלו בכפייה מגלי, כי גלי פשוט לסגור את המפעל. אף אחד לא יכול לאכוף את רצונו עליה, אבל על כולנו אפשר. ולכן נגיד בפינלנד, שזאת מדינה סוציאל דמוקרטית לעילה ולעילה, אין ארגוני עובדים שיכולים לשבועות כנגד המדינה, שיכולים לעשות משהו כנגד המדינה, כי המדינה היא בעצם לא, היא גם לא סחטנית, אבל אנחנו קצת מרחיבים מדי, בתוקביל חשוב מדי בשביל שנקדיש לו דברים צדדים בשיעור שלו. הועיל ואף אחד מהם אין כוחו מספיק לו לנהל את המאבק לבדו ולהצליח, המאבק נגד השלטון, בסדר? מאבק הזכויות, מאבק לרפורמות כאלה ואחרות. יכולה רק התאגדות כללית לערוב לחירותם, אולם לא תמיד ייחוד כזה הוא בגדר לאפשר. בסדר? בעצם אומר, ככל שאנחנו יותר שווים, ככה אנחנו גם יותר מסכנים, אנחנו יותר חלשים למול המשטר, כי המשטר הוא כל כך חזק, ובעל כאלה כוחות אדירים, ובעל כאלה תקציבים אדירים, שאזרחים לבד, כל אזרח לבד, הוא חלש, רק אם נתאחד יחד נגד השלטון, נקים מפלגה, נקים עמותה, נקים קבוצת לובי, נתרום לאיזשהו לוביסט שיעזור לנו, רק ככה אנחנו יכולים בעצם להיות אזרחים עם חירות. מפה אנחנו קצת קופצים. אז תזכרו, יש לנו שתי נטיות של שוויון, שוויון גברי, שוויון צודק, שזה שוויון בעצם הרצון שלא יקפחו אותי, שהחוק ינהג בי מנהג שווה, לרומם את המסכנים לדרגתם של המוצלחים, ושוויון של שוויון של צרות עין, וכמובן לא שלא של קנאה, מי חשב אחרת, שהוא השוויון הקלוקל. עכשיו, אנחנו ממשיכים לתובנה נוספת של דה טוקוויל. אנחנו לא נקפוץ הרבה בשיעור הזה, אנחנו כאילו נתמקד בכמה עניינים קטנים. אצל דה טוקוויל, אני בכוונה גולה למעלה, כדי שלא, כל הקטעים שלא סימנתי אז הם פחות פיקנטיים. אצל דה טוקוויל, אף פעם שיטת משטר טובה לא יכולה להצליח להפוך את רוחו של עם, או נגיד זה ככה, אם ניקח מדינה קלוקלת וניתן לה את כל חוקי החוקים הכי טובים שהיו במאה ה-19 בארצות הברית, לא יצא מזה שום דבר טוב. זאת אומרת, אם ניקח את החברה הישראלית כפי שהיא נראית היום, ונגיד, אוקיי, בוא נבטל את בגץ, נבטל את כל חוקי השוויון, נבטל את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, כל מיני חוקים שאנחנו פחות מתחברים אליהם, לא רק שהחוקים האלה, לא רק שהחברה הישראלית לא תושפע בכלום, גם החוקים האלה יחוקקו שוב בגלל שהחברה הישראלית כרגע במצבה כיום לצערנו, כל הודעת הקהל היא תומכת בכל השוויון הזה ובכל הנטייה הקלוקלת הזאת לשוויון, החוקים האלה יחוקקו שוב. דה טוקוויל חושב, קצת כמו בן גוריון, אני צוחק כמובן כי המרחק בין בן גוריון לבין דה טוקוויל הוא אדיר, עם בונה צבא בונה עם, זאת אומרת, חברה דמוקרטית בונה משטר שדומה לה, שהוא גם דמוקרטי, שהוא גם נותן את החירות הזאת, שהוא גם נלחם בנטייה הקלוקלת לשוויון, שבונה בהתאמה חברה דמוקרטית שהיא נקייה יותר מאותם אלמנטים גרועים של הרודנות. זאת אומרת, החברה הדמוקרטית בונה משטר דמוקרטי שבונה חברה דמוקרטית. אם אנחנו ניקח חברה של עריפים כאלה, אנשים קטנים שלא מורגלים בשימוש בחירות שלהם, שלא מורגלים בחופש הביטוי, אז תיתן להם חופש, אז יהיה כמו בכיתה א', אתה תיתן לילדים בכיתה א', טוב, עכשיו כל אחד עושה מה שהוא רוצה, אז היא תהיה השתוללות. אם אנחנו עכשיו בפורום קופש פירט, תיגמר ההרצאה וגלי תגיד, טוב, עכשיו כל אחד עושה מה שהוא רוצה, ההרצאה נגמרה, אז אנשים מתנהגים יפה, אנשים מתנהגים בצורה נאותה, אנשים אומרים סליחה, בבקשה, אנשים מורגלים בשימוש בחירות שלהם. זאת אומרת, המשטר לבדו, אם אנחנו ניקח את הפדרליסט ונגיד, בוא ניקח את החוקה האמריקאית וניישם אותה עכשיו בישראל, זה לא יעזור. אולי זה ישפר טיפ-טיפה את המשטר בישראל, אבל אנחנו לעולם לא נהיה אמריקה, רק על ידי שינוי משטרי. אנחנו צריכים שינוי בחברה, שיוביל לשינוי במשטר, שיוביל אחר כך להעצמת אותו שינוי חיובי שהיה בחברה. אני יכולה להעיר כאן רגע? בהחלט. כל אחד יכול. אני חושבת שדה טוקוויל רומז כאן לתפיסות שנבעו מהמהפכה הצרפתית, שיצרו אחר כך את המרקסיזם, כאילו המבנה של החברה יוצר את הפרט. ויש כאן התנגדות מטאפיזית, פילוסופית, לרעיון שמה שיוצר את הפרט זה החברה, כי אם אנחנו מסתכלים על כל מה שיצא מכל התפיסות הקולקטיביסטיות של השמאל, בסופו של דבר, הם הרעיון
שלא יהיה פרט מתוקן אחד עד שכל החברה לא תהיה מתוקנת. ופה הוא לדעתי עונה לזה. רעיון יפה, רק שבטוק וילה קודם למניפסט הקומוניסטי. כאילו, יכול להיות שהוא חזה את אותם רעיונות. דרך אגב, הרעיונות של המניפסט הקומוניסטי, הם לפי תלמון, שדיברנו לו בשיעור קודם קצת, אצל הייק הוא מצדד את תלמון, הם רעיונות שהם מהמהפכה הצרפתית, מרוסו, מהמנה החברתית של רוסו. זאת אומרת שיכול להיות שהוא גם חוזה את המניפסט הקומוניסטי, אבל על בסיס אותם מקורות שהיו לפניו, לפני המניפסט הקומוניסטי. בהחלט, זאת בהחלט. נכון. אוקיי, אז בוא נראה את הדברים האלה שאמרתי, שבעצם, אני קורא תוך כדי את הצ'אט. מה שאמרתי על חברה לא דמוקרטית, אם תיתן את המשטר הדמוקרטי הכי טוב, אז לא יקרה כלום, והיא תהיה עדיין חברה דפוקה. שימו לב מה אומר על מקסיקו, בדיוק אותו מצב שיש היום, מקסיקו לא השתנתה. החוקה של ארצות הברית דומה לאותם מוצרים משובחים של חרושת, המבטיחים עושר ותהילה לממציאיהם, ואשר בידיים אחרות לא יפיקו מאומה. זאת אומרת, אם אני אתן אייפון לילד בדרום אמריקה, בלי שום יכולת קריאה, אז הוא לא יצליח עם האייפון יותר מדי. סתם. נגיד, ניתן לו דוס, בסדר, לא אייפון, האייפון זה אינטואיטיבי מדי. ניתן לו דוס של שנות ה-80. מצבה של מקסיקו היום מעיד על כך. משביקשו המקסיקנים לכונן את המשטר הפדרלי בארצם, לקחו להם את החוקה הפדרלית של שכניהם, האנגלו-אמריקנים. לדוגמה ולמופת, והעתיקו אותה כמעט במלואה. אני לא יודע אם אתם יודעים על הסיפור הזה. אבל המקסיקאים פשוט לקחו את החוקה האמריקאית והעתיקו אותה וחוקקו אותה. איזה ניסוי מדהים במשטרים. אבל אף ששאלו מהם את כתבו של החוק, לא יכלו לשאול גם את הרוח המפיחה בו חיים. הם הסתבכו עד בלי די במנגנוני ההפעלה של ממשלתם הכפולה, ממשלה פדרלית ומקומית. ריבונות המדינות חברות וזו של האיחוד חרגו בתמידות מן התחום שהתווה להם החוקה והתנגשו זו בזו, בלי הרף. עד היום מטלטלת מקסיקו בין ממשל הריצות צבאי לאנרכיה. זאת אומרת, או שיש דיקטטורים דרום אמריקאים כאלה של אזור הלטיני, או שיש אנרכיה. או שאין שלטון, או שיש רודנות. בסדר? ניסוי מדהים, שכמעט אף אחד לא מכיר את זה שהמקסיקנים ימצאו את החוקה האמריקאית, והניסוי הזה נכשל בצורה חמורה. אז אצל דטוקוויל, שוב אני מזכיר, יש לנו את העיקרון הזה של השוויון, והוא כל הזמן מג'נגל לנו בין החברה לבין המשטר. חברה משטר, והגוף המשטרי הראשון שעליו נדבר, הוא כמובן, מה אתם אומרים? שיטת הרשות המקומית. טוב, זה עמוד 150. דילגנו, כבר הספקנו 150 עמודים, רבע ספר. לא באקראי, אני בוחן, סליחה, לא באקראי אני בוחן את הרשות המקומית תחילה. הרשות המקומית, שוב, נרגע אתן הקדמה קצרה, דטוקוויל הוא סוציולוג, הוא מבקר בארצות הברית, והוא אומר, אני לא יודע הרבה ארצות הברית, הוא נשלח לשם איתם הממשלה הצרפתית, ששלחה אותו לשם, והוא נשלח לעשות מחקר על בתי הכלא בארצות הברית, כאילו בשביל שהחבר'ה של צרפת יוכלו לאמץ או לא לאמץ חלק מהשיטות הנהוגות בארצות הברית. על הדרך הוא כותב ספר של 800 עמודים, נוסף על הדוח שהוא כותב לפרלמנט הצרפתי. והוא נדהם מהרשויות המקומיות באמריקה. מבחינתו זה מין דבר כזה שמנהל את עצמו, שאנשים מרגישים מאוד מחוברים אליו, מין פטריוטיות מקומית אירונית. אני רציתי להעיר הערה קטרה במיוצבית היסטורית, כשהזכיר תמיר קודם את המגנה קארטה, וזה נכון באופן כללי ההתפתחות שהייתה, אבל זה לא התפתחות ליניארית שקרתה ככה בצורה שהמשיכה והתפתחה עד שמהאריסטוקרטיה שריסנה את המלך בזמן של המגנה קארטה, שאתה פשוט הרקע מאוד סטציפי, היסטורי של חולשה של המלך, שניצלו אותה האצילים בשביל ליצור איזה מאזן כוחות חדש, זה צריכים לזכור שהמלך שבא אחריו שהיה הבן שלו, אדוארד הראשון, אחד המלכים החזקים בארצות באנגליה, שהסיק את הלקחים מהחושה של אביו, היה מלך מאוד מאוד חזק, מאוד דומיננטי, שאצלו האצילים חזרו וגומדו לממדים שהם היו קודם לכן. הוא אגב המלך שגם גירש את היהודים מאנגליה למשך מאות שנים, באספקט היהודי. טוב, אז קיבלתי טלפון טוב עכשיו, גלי קצת יודעת למה מדובר, אז אני שמח ומורשה. אני אפשר כל הכבוד. כן.
טוב, אז בוא נמשיך. אז תקשיבו, הוא רואה, נגיד אני נולדתי בנווה מונוסון, יהוד, אין לי פטריוטיות של יהוד, אני עכשיו גר בירושלים, אני אומר שאני ירושלמי, לא באיזה פטריוטיות גדולה, הוא מזהה בארצות הברית, אנשים שהם אומרים, אני מבוסטון, ואני מהמקום הזה, וכל אחד מהם הוא פעיל חברתי בתוך העיר הקטנה או העיר הגדולה שלו, ויש משהו כאילו פנטסטי בדבר הזה, והוא לא מבין את החיבור של האנשים לרשויות המקומיות. אנחנו תכף נסביר את החיבור, זה יהיה מאוד מאוד ברור, אני רק אומר שזה משהו שהוא אומר, תחשבו שאתם מגיעים לזה מקום, ויש בו מוסד חברתי שאתם פשוט לא מכירים, ואני אומר לכם שאתם לא מכירים אותו גם בישראל, כי בישראל אין רשויות מקומיות, אנחנו מדינה הכי קיצונית בעולם, מבחינת האי עצמאות של רשויות מקומיות. אני מתכוון לעשות על זה כמה פרקים בפודקאסט, בעל המשמעות, אני אראה עם כל מיני אנשים, אבל אני רק אראה לכם משהו, איזשהו משהו שיסבר את העין, המיסוי, אתם רואים את שיעור המיסוי המקומי שנקבע על ידי השלטון המרכזי. בישראל 95% מהתקציב של השלטון המקומי נקבע על ידי השלטון המרכזי, זאת אומרת, לא, הרשות המקומית בישראל לא יכולה להטיל מיסים חדשים, לא יכולה להגיד, אוקיי, עכשיו כל החמש שלהם מס הכנסה נוסף, או מס רכוש נוסף, או מס קנייה נוסף, או מע"מ נוסף, או מס על ספרים, או חוק ספרים של שלטון מקומי, אין דבר כזה. בסדר, המדינה אחרינו, מבחינת הטוטליטריות של השליטה של השלטון המרכזי, בשלטון המקומי, זה טורקיה. ואחר כך צרפת, עוד מדינה מאוד ריכוזית. שימו לב, ההפרש הוא 70%, 75%, סליחה. אין דברים כאלה. עכשיו, הכל נובע מהאתוס הבן-גוריוני, שאנחנו צריכים ממלכתיות, שהממלכה תשלוט בהכל. לא שיהיה לנו אחר רשויות מקומיות שיחזיקו גופים עצמאיים. אני אגלה לכם סוד. לתל אביב הייתה משטרה בימי השלטון הבריטי. משטרת תל אביב הייתה לא גובה כנסות על חנייה, הייתה משטרת תל אביב כמו NYPD, בן גוריון פירק אותה. זאת אומרת, בתל אביב יכל להחליט ראש העיר, אני אחרי אוכף עבירות של לכלוך כמו בסינגפור, אני לא רוצה שיזרקו לי דברים ברחובות. ולעומת זה בירושלים, לא היה להם משטרה מקומית חזקה, ולא יכלו לעשות את הדבר הזה. תחשבו איזה יופי זה, שלכל מקום ומקום יש את הנורמות שלו, את השליטה של השלטון המקומי שלו, ואם יש למישהו התנגדות והוא רוצה להגיד לי שהשלטון המקומי מושחת, שהשלטון המקומי נתון יותר מדי, מה, בבני ברק אז לא יהיה אפשר ללכת עם גופייה, או בבני ברק לא יהיה אפשר ללכת עם פלאפון לא כשר, או כל מיני דברים כאלה, אפשר לדבר על כל הדברים האלה, דטוק וויל תכף יענה לכל המלעיזים על השלטון המקומי, בסדר? הוא יענה כמובן לא באמצעותו, לא באמצעות טיעונים אישיים שלו, אלא באמצעות כל מיני גורמים בארצות הברית שאיתם הוא דיבר. אז בואו נדבר. לא באתי באקראי, סליחה, אני קצת מתרגש מהחדשות שקיבלתי, סליחה. לא באקראי, אני בוחן את הרשות המקומית תחילה. הרשות המקומית היא התאגדות היחידה המושלמת בטבעיותה, עד שדומה כאילו היא קמה מאליה בכל מקום שבו מתקבצים מספר אנשים. זאת אומרת, הוא אומר, כל רובינזון קרוזו ואשתו, וחבר מרעיהם שהתקבצו באיזשהו אי, יקימו לעצמם מין אספה קטנה של אותו אזור, מין מחנה כזה, ויהיה להם גם דרך להחליט ביניהם על הדברים. החברה המקומית קיימת אפוא בכל העמים, יושר יהיו חוקיהם ומנהגיהם. האדם הוא המקים ממלכות ומכונן רפובליקות, ואילו הרשות המקומית יוצאת לכאורה ישר מבין ידיו של אלוהים. אבל אף שרשות זו קיימת מיום שנוצר האדם, הוא כמובן בפרפרזה חזקה מאוד לקין והבל, קין היה בונה העיר הראשון, מי שלא מכיר, או פרפרזה על מגדל בבל, שהם הקימו לעצמם רשות מקומית מאוד חזקה, ואלוהים הפריד אותם לעמים. הדבר המקומי הוא הדבר הכי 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 טבעי. אם אין לנו רשות מקומיות, זה כנראה בגלל חוקים, זה לא בגלל טבע האדם. חירותה הוא דבר נדיר ושברירי, זאת אומרת, הוא אומר לנו, אמנם היא מאוד מאוד טבעית, אבל אם היא רוצה שיהיה לה קצת חירות לעשות, להחליט החלטות וכל מיני דברים כאלה, זה דבר מאוד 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 שברירי. תמיד יכול עם לייסד אספות לאומיות גדולות, כי מדרך הטבע מצויים בו מספר אנשים שהשכלתם ונאורותם, סדר הציבור הנאור, שקולות במידת מה, כנגד ניסיון, סליחה, כנגד? כנראה זו טעות. במידת מה, בניסיון ניהול מדינה, הרשות המקומית לעומת זו,
קרוצה מאנשים מחוספסים יותר. מי זה האנשים שיש בשלטון המקומי? לרוב אתה לא תראה אנשים כמו יאיר לפיד, שלבושים יפה, מדברים יפה, עוברים יפה במצלמה, אז אנשים קצת יותר מקומיים כאלה, שהם שטיקים וטריקים, שלעיתים המחוקק מתקשה יותר בעיצובם. הקושי בביסוס עצמאותה של הרשות המקומית אינו פוחת אלא גדל, דווקא ככל שהבריות מוסיפים חכמה ודעת, ככל שהבריות יותר חכמים, אומרים מה, הראש עיר המחוספס הזה ישלוט בי? לא, אני לא רוצה אותו, אני רוצה מישהו שאני באמת מעריך, מישהו שנראה כמו כוכב קולנוע, מישהו שעובר מסך טוב. אני מעדיף את נתניהו על פני חולדאי, או על פני, בוא ניתן ראש עיר מהליכוד, ראש עיר רמת גן, איך קוראים לו שמה הכהן, הוא הרבה יותר ייצוגי, מעדיף שהכוח יהיה בידיו, כי הוא יותר חכם מאשר שמה הכהן. אבל בתוקביל אומר לנו, לא שהרשויות המקומיות יתפקדו טוב יותר מהשלטון המקומי, אלא שהרשויות המקומיות יש להם השפעות סוציולוגיות על החברה האנושית, שהן נהדרות. אנחנו תכף נדבר על זה. חברה מתורבתת מאוד מתקשה לסבול את הנישואים. נישואים זה נישואים של חירות בעצם. תחשבו על זה נגיד בקורונה, שבארצות הברית יש לנו 50 דרכים שונות ללחם בקורונה. יש לנו את המשטר הפדרלי, שאין לו כמעט השפעה על המגפה, וכל רשות מקומית מחליטה לבד, או יותר נכון, כל סטייט מחליטה לבד, איך היא רוצה לטפל בקורונה. בפלורידה זה כבר מעל שנה וחצי של לונה פארק אינסופי, של אין קורונה, יש לי אח בארצות הברית, בקליפורניה, הוא נוסע לפלורידה מדי פעם, וחברים שלו מספרים לו גם, שפשוט בפלורידה אין קורונה. ובקליפורניה לעומת זאת, כולם עם מסכות, וטריפל וקסינטד, ובוסטר, ועוד מסכה, ואיסור התקהלות, וכל מיני דברים כאלה. זאת אומרת, בישראל, מפיו של שר הבריאות, ושל קבינט הקורונה ישק דבר, אין לשום ראש עיר כמעט אפשרות לומר מה לעשות. לא בתחום של קורונה, לא בתחום של חינוך כמעט, ולא בתחום של רווחה, ולא בתחום של ניקיון הרחובות, כמעט בשום תחום, כי כל התקציב וכל הכללים מנוהלים מלמעלה בישראל. חברה מתורבתת מאוד מתקשה לסבול את הנישואים שעורכת הרשות המקומית בכל הנוגע לחירותה. זאת אומרת, ההחלטה של תושבי ירוחם היא החלטה דפוקה, למה לתת להם לטעות ככה? או מושיק לוי מגדרה, הוא לא יודע לטפל בענייניו כמו שצריך, אולי צריך להסדיר לו את החיים, בסדר? זה אותה מטבע. זאת אומרת, מכיוון ואנחנו חברה מתורבתת, ומכיוון ואנחנו משכילים, אנחנו אומרים, חרם, אנשים לא יודעים לחסוך לפנסיה, צריך חובה לחסוך לפנסיה, לפחות 16% מכל משכורת. אחרת, אנשים ימותו לעת זקנה ברעב. אוקיי? זה נישואים בחירות, אנחנו לא רוצים נישואים בחירות, אנחנו מתורבתים, אנחנו אנשים רציונליים, אנחנו רוצים למנוע מאנשים לטעות. הבעיה זה שאנחנו מונעים מאנשים לטעות, אנחנו הופכים להיות אבא ואמא שלהם, אנחנו הופכים להיות מדינה שבה יש אפוטרופוס. לא שיש בה יש אזרחים עצמאיים, אלא שבה יש אפוטרופוס שהוא שולט באזרחים, ולא שהאזרחים שולטים על חייהם, והשלטון פה הוא רק למנוע פגיעה הדדית. אזי היא מתקוממת למראה השגגות המרובות, בין של האזרחים ובין של הרשות המקומיות כמובן, ובטרם ישלם הניסוי היא מתיישת מן ההצלחה. זאת אומרת, היא לא נותנת לניסוי הזה להצליח. גם התקשורת, שימו לב, ומה התקשורת מתמקדת? לא באיזה יופי. יש פה בית ספר עם חירות לתלמידים, ושאף אחד לא מכווין אותם לזה משהו וקופה עליהם כך או כך, ויש פה הצלחות. הם יגידו, בגלל השיטה הזאת של ההפקרות, הילד הזה לא הצליח, הילד הזה אחד הצליח, אם לא היינו מבטרים עליו. זו דוגמה לא הכי מובנת ולא הכי טובה, ננסה את הדוגמאות יותר טובות אחר כך. מכל החירויות, הרי חירותן של הרשות המקומית שהושגה בעמל קוריו, היא גם מוגנת פחות מפני קרסומי הפררה. אין בכוחן של רשויות אלו לבדן לצאת כנגד ממשלה חזקה ובעלת יוזמה. שימו לב, מועצת ישע בזמנו רצתה להוציא אוטובוסים להפגנה נגד ההתנתקות. מה אמר להם השלטון המרכזי? אני מממן לכם את התקציב על ידי תשלומי העברה, ואתם לא תוציאו אוטובוסים להפגנה נגד השלטון המרכזי. בארצות הברית, השלטון המקומי בדרך כלל לא אמור לקבל שקל מהשלטון הפדרלי, ולכן הוא יכול להוציא איזה אוטובוסים שהוא רוצה, הוא גובה את המיסים שלו לבד, ולפעמים הוא אפילו מעביר חלק מהמיסים שהוא גובה לבד לשלטון המרכזי. שימו לב את ההיפוך תפקידים הזה, ואין הן יכולות להתגונן בהצלחה, אלא אם כן הושלם תאריך עיצובן ורק אם הן מעורבות במנהגיה ובעמדותיה של המדינה כולה. לפיכך,
כל עוד לא נעשתה חירותה של הרשות המקומית, חלק ממנהגיו ומהרגליו של עם, קל להרוס אותה, ואין יכולה לעשות חלק מהם, אלא לאחר שתהיה מעוגנת בחוקים במשך זמן רב. אז לצערי אין לי חדשות טובות. אנחנו בישראל, אין לנו עיגון בחוקים למשך זמן רב, להפך יש לנו עיגון הפוך, והחברה בישראל חושבת שהרשויות המקומיות מושחתות. החברה בישראל לא טעמה את הטעם המתוק של רשויות מקומיות חזקות. תמיר, אתה תרשה לי שתי דקות להראות סרטון שמוקש בדיוק? את יכולה מה שאת רוצה, אתה בוסית פה. לא, יש לי סרטון, אתם תאהבו את זה, ממחיש בדיוק למה הכוונה בחברה בארצות הברית, זה נחמד. אז אני מראה לכם לרגע. קחי פיקוד. גילמור גילס, טאון מיטינג. אוקיי, ככה זה נראה. אנשים המחוספסים, לא במיוחד פוליטיקאים, עם כל העירה משתתפת, כולם צוחקים על כולם, אבל כולם מתאספים ביחד, ומדברים על הדברים שבאמת חשובים להם. עד כמה שהם קטנים ולכאורה לא חשובים. הוא קצת נותן פה טיעון אד הומינם יפה, שימו לב. Stay tuned. עם זאת, על הרשות המקומית מושתת כוחם של העמים החופשיים. זאת אומרת, אם אין רשות מקומית, הוא אומר לנו בעצם, אין דמוקרטיה. או... אין דמוקרטיה, אני לא רוצה להשתמש בביטוי סקוטי אמיתי, אין דמוקרטיה אמיתית, אין דמוקרטיה מהותית, זה לא עובד בלי שלטון מקומי חזק. המוסדות המקומיים הם לחירות, מה שבתי ספר יסודיים הם למדע. זאת אומרת, זה בית ספר לדמוקרטיה, רשויות מקומיות. הם מעמידים אותה בהישג ידו של העם, מלמדים אותו להפעילה בדרכי שלום, ומרגילים אותו להסתייע בה. זאת אומרת, השלטון המקומי, אם הוא חזק ואם הוא טוב, אנשים נמשכים אליו, אנשים רוצים להיות חלק ממשהו דמוקרטי, הם רוצים להשפיע. אם נגיד מישהו, יש לו עמותה, יש לו עסק, והוא רוצה עובדים שהם קצת יותר פלטניים, קצת יותר מגדילי ראש, הדבר הראשון שהוא צריך לעשות, זה לכנס אותם באיזושהי אספה פעם ב, או באיזה ארוחת ערב במסעדה, או בסתם חדר הישיבות ולהגיש קצת כיבוד, ולהגיד להם, חשוב לי לשמוע אתכם. איזה דברים כדאי לקדם? ופעם ב' גם לקדם באמת אחת היוזמות האלה, או פעם ב' לתת יד חופשית לאחד העובדים, או לאחד מהחבר'ה בעמותה, לקדם לבד את אותו, את אותה יוזמה. אם אתה נותן לאנשים כוח לעשות דברים, אתה תראה שהם עוד יהיו פעלתניים. ואם אתה משמע אותם ביד קשה, אתה תראה שהם יהיו כמו חיילים כאלה, מקטיני ראש, ויתעסקו רק בעצמם. זה בדיוק מה שדה תוקביל אומר. אתה תיתן לשלטון המקומי לפרוח, יהיה לך טעויות. אתה תיתן לשלטון המקומי לפרוח, או עצמאות נקרא לזה, אני מעדיף לא להשתמש במילה שטעונה מבחינה נורמטיבית, כמו לפרוח, אז הרשות המקומיות יעשו טעויות, אם הן יהיו עצמאיות, והן גם יצמיחו בצורה טבעית פעלתנות של האנשים, כי אנשים מאוד אוהבים להיות משפיעים, אנשים מאוד אוהבים להיות במקום שיש בו כוח, שיש בו השפעה. אם אתה תיתן לאותו דבר כוח, הם יהיו שם, אם לא, הם יבואו שם ביום הקלפי, ואם עוד יותר לא כמו בישראל, הם אפילו לא יגיע ליום הקלפי, כי הם ידעו שאין שום השפעה מי יפנה את הזבל. אין שום סיבה שאני אבוא ואני אצביע בשלטון המקומי. אני אגלה לכם סוד, בארצות הברית, ההפרשים בין ההצבעה ברשויות המקומיות לבין ההצבעה לנשיא, או ההצבעה לחברי קונגרס, היא לא כל כך גדולה. יש מדינות שאפילו הרשויות המקומיות זוכות להצבעה יותר גבוהה. בסדר? בעיקר במקומות כמובן קטנים יותר, לא בניו יורק של 6 מיליון תושבים או 10 מיליון תושבים, במקומות יותר קטנים, אנשים מצביעים הרבה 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 יותר ברשויות המקומיות, ומגיעים גם לאספות עם כאלה, נכון? אף אחד לא חייב את בנות גילמור להגיע לאספת עם הזאת. הם פשוט בחרו להגיע ולבזבז ערב בזמנם, בסוג של דמוקרטיה ישירה כזאת. אז תודה על הסרטון, זה ממחיש ממש את מה שזה. מלמדים אותו, את העם, להפעילה בדרכי שלום, ומרגילים אותו להסתייע בה. ומה יכולה להקים לממשלה החופשית, אבל בלי המוסדות המקומיים לא תפעם ברוח החירות. אפשר שיצרי לב חולפים, אינטרסים של רגע ותפוחות הזמן יעניקו לתבנית חיצונית, תבניות חיצוניות של עצמאות, אך במוקדם או במאוחר תשוב ותצוף על פני שטח הרודנות שהודחקה, אבל הוסיפה לרכוש במעמקי הגוף החברתי. טוב, אנחנו ממשיכים עוד קצת.
נראה לי שזה פה בהמשך, אם לא אני אעשה קונטרול F. אוקיי. קצת דיברתי על זה בקטנה, אבל יש פה הרחבה מאוד חשובה. בצרפת, גובה המסים של המדינה, גובה את ההיטלים של הרשויות המקומיות. כמו באיזה מדינה? כמו בישראל, אפשר להגיד בישראל. בסדר, זה אותו דבר. זאת אומרת, השלטון המקומי, על ידי מס הכנסה, גובה המון המון כסף, ואני נגיד מורה בתיכון, אני עובד בעיריית ירושלים, עיריית ירושלים מקבלת את המשכורת שלי, מאיפה? מהמדינה, שגבתה את זה במס הכנסה ובמה מכל האזרחים ומרווחים של תשובה מהגז. זאת אומרת, המדינה גובה את הכסף של הרשויות המקומיות, ולכן היא גם שולטת ברשויות המקומיות. כמובן נחזיר את זה לצרפת, שלא יהיה לשיעור הבא בלבול. בצרפת, גובה המסים של המדינה, גובה את ההיטלים של הרשויות המקומיות. ואז נותן להם אותו, וככה שולט בהם. באמריקה, הגובה של הרשות המקומית גובה את מס המדינה. וכך, בצרפת, השלטון המרכזי משאיל את פקידיו לרשות המקומית, אוקיי? עכשיו, יכול להגיע פתאום מישהו, שהוא עובד באיזו רשות מקומית, והוא בעצם מישהו שהגיע משלטון המרכזי, השלטון המרכזי הביא אותו להיות מנכ״ל עירייה, או תפקידים כאלה ואחרים. באמריקה, הרשות המקומית משילה את פקידה לממשלה. די בעובדה הזו, דרך כלל אנחנו מכירים הרבה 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 חברי כנסת, או חברים בממשל הפדרלי שבעבר היו מושלים. כמעט כל נשיא בארצות הברית היה קודם כל מושל של מדינה, מושל של המדינה שלו. נגיד קלינטון היה מושל של ארקנסו. טראמפ לא היה מושל וגם לא היה בשום תפקיד ציבורי קודם, הוא הנשיא הראשון אי פעם שלא החזיק בשום תפקיד ציבורי. לגבי ביידן אני לא זוכר. אובמה היה קודם כל עובד קהילתי בקהילה שלו בשיקגו, היה לו גם תפקיד בעיריית שיקגו, אני לא זוכר בדיוק את התפקיד. לפני ג'ורג' בוש, אני חושב שהוא של טקסס, אם אני זוכר נכון, בקיצור, הם עברו דרך השלטון המקומי, הוכיחו את עצמם בקטן, כמובן טקסס היא לא מדינה קטנה, וארקנסו היא גם לא בדיחה, ואחר כך עברו לשלטון הפדרלי, אחרי שהוכיחו הצלחה בשלטון המקומי. איפה אנחנו רואים את המודל הזה בישראל? כמעט בשום מקום, אנחנו רואים את ברקת, אנחנו רואים את אולמרט, שהיו ראשי עיריית ירושלים, חוץ מזה, איזה עוד היו ראשי עיריית ירושלים, או ראשי עיריית, עירייה או משהו כזה, יש לנו את שטרית מהליכוד, שהיה ראש עיריית, איזה עיר זאת? יש עמרם מצנע, יש הרבה מעברים בין ראשי עיריות גדולות, כן. לבין... אז בארצות הברית זה כמעט כולם, ואצלנו זה מעטים... בארצות הברית, אבל אתה לא מדבר, כאילו, יש, אתה מדבר על... או מושלי מדינות, או ראשי ערים מאוד גדולות, שזה גיוני מאוד, זה כאילו כבר ברמה כזאת גדולה, שזה כבר מתקרב להיות ארצי. אני לא חושב שזה באמת, ובסדר, פה במובן הזה אני לא חושב שיש הבדל גדול, זה גיוני באותה מידה. מי שנהיה להיות איש ציבור שנציג של הרבה אנשים, אז הרבה פעמים ההתקדמות שלו זה כבר ללכת לישור הארצי. Hey, Jordan Harbinger here of The Jordan Harbinger Show. Subscribe to the only show that will show you how to apply the world's greatest ideas from the most striking minds. We've got spies and CEOs, athletes and authors from Kobe Bryant to Malcolm Gladwell, Tony Hawk and Howie Mandel, and the chairman of Google, founders of LinkedIn and Instagram, antiquities smugglers, con men, brilliant scientists, national heroes, and even the head of the CIA. Come join and have a listen for yourself. Subscribe right now to The Jordan Harbinger Show, available on Apple Podcasts, Spotify, and wherever you're listening now. אז בארצות הברית זה משהו שהוא הרבה יותר נוכח. דרך אגב, זה חלק מאיזשהו היגיון של משטר. זאת אומרת, אני לא ישר הופך להיות ממישהו אנונימי, למישהו ברמה הפדרלית, או ממנכ״ל של חברה גדולה, למישהו במשטר הפדרלי. אולי, קודם כל, כדאי שאני אוכיח את עצמי ברמה הקטנה. יש עוד המון המון הצדקות למה כדאי בעצם להתחיל ברמה הקטנה. בסדר? זאת לא הצדקה היחידה של בוא ננסה ונראה. די בעובדה זו בלבד, סליחה, די בעובדה זו בלבד, למדך מהגדול ההבדל בין שתי החברות. רגע, תמיר, יש איזה בעיה של עובדות, הוא כתב את זה לפני שהומצא מס הכנסה, ולכן בארצות הברית לא היה המוסד הדגול, ה-IRS שנמצא בכל מקום ומקום, והוא לא גובה את הכסף דרך הרשויות המקומיות. אין ספק, נכון. אין ספק שהמשטר הוא שחת. המשטר המרכזי, גם נאמר אצלו לפני כן שהממשל המרכזי בארצות הברית לא מספיק חזק לדעתו,
מאז עברו הרבה מאוד שינויים, דרך לינקולן שחיזק את היוניון, שהרוזוולטים וכהנה וכהנה, היום העוצמה של הנשיא ושהשלטון המרכזי כבר הרבה יותר גדולה מאשר הייתה בתקופה, בוא נגיד, הפסטורלית של דה-טוקוויל. אתה ממש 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 צודק, ועדיין, אם אנחנו, עדיין אני צודק, למה אני עדיין צודק? כי אם אנחנו נשווה את הכוח שיש לרשויות מקומיות בישראל מול ארצות הברית, אז בישראל זה רודנות מוחלטת לעומת השלטון המרכזי, ובארצות הברית עדיין נשמרה חלק מהמסורת של השלטון המקומי המפואר שהיה להם פעם. הוא מאוד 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 נרמס תחת רגליה של הדמוקרטיה הטוטליטרית, ה-PC, הנטייה הזאת לרכוזיות, רוזוולט דרס את המשטר המקומי בצורה חריפה, וכך גם אובמה ועוד שאר נשיאים רעים ורבים, אבל עדיין הוא לא הצליח לדרוס את השלטון לרמה שהוא כמו בישראל. אני צודק או שאני לא צודק? מי זה היה? לא כזה כל כך מובהק. צודק, צודק. מול ישראל הכל זו דמוקרטיה. לא. למה? למה לא בדיוק? המדינה באמת שולטת על הארנונה, אבל כל ההכנסות הנוספות הן לא ארנונה, הן הולכות ישירות לרשות המקומית. כל ההכנסות, הכנסות מאזורי תעשייה, זה הכל הולך. ולכן יש באמת הבדלים גדולים מאוד אצלנו בין רשויות. יש רשויות שהן יותר עצמאיות, והן באמת גם לא מקבלות מענקי איזון מהמדינה, ויש רשויות שתלויות לגמרי במדינה. אז בסדר, כדוגמה, כל מה שאתה אומר זה נהדר, אבל בחיים האמיתיים זה כבר לא כזה מובהק, גם אצלנו. אצלנו, אפילו שלעיריית תל אביב נקרא לזה יש המון כסף, בסדר? כי תחת חוקי הארנונה הנוהגים, עסקים משלמים ארנונה פי 5 עד פי 1,000, עד פי 1,000, okay. בסדר? אני לא מגזים, עד פי 1,000 okay. יותר יקרה פר מטר מאשר אזרח, נגיד בנק או חברת ביטוח, שנייה, רגע, אני באמצע משפט, רגע, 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 עוד לא אמרתי טיעון בכלל. אם לא סיימת, תגידי, אם לא סיימת, דברי. אבל אני חושב שהבנתי את הטיעון שלך. כן. עדיין, גם אם יש לה תקציב של מיליארדי מיליארדים, היא לא יכולה להחליט לשנות את תוכנית הלימודים במילימטר בבתי הספר שלה, היא לא יכולה. אין לה את הסמכות הזאת. היא לא יכולה להחליט שהיא עכשיו מחוקקת חוקים חדשים שאוסרים או מתירים לתושבי תל אביב דברים שאסור במקומות אחרים, היא פשוט לא יכולה. החוקים, אם אתם רוצים, אני יכול להראות לכם, בחוק הרשויות המקומיות של ישראל או בפקודת העיריות, יש שני חוקים שמסדירים את החוקים האלה, את הכללים של הרשויות המקומיות, את הסמכויות שלהם. הרשויות המקומיות לא יכולות לעשות כל דבר שמחוקקות, אלא יש תחומים מסוימים, נגיד ניקוי זבל ודברים כאלה, רק בהם היא יכולה לחוקק. אם עיריית תל אביב רוצה לחוקק משהו שהוא לא קשור לתחומים שאליהם היא הוסמכה, היא לא יכולה לחוקק. אצלנו זה בדיוק ההפך. הממשלה אשר בירושלים יכולה לחוקק מה שהיא רוצה, באיזה תחום שהיא רוצה, ובארצות הברית, השלטון הפדרלי קיבל לידיו, קראנו את זה בפדרליסט ממש את הפסקאות האלה, השלטון הפדרלי קיבל לידיו רק תחומים מצומצמים. זאת אומרת, שיש לנו כאן תמונת מראה. השלטון הפדרלי, הלכה, לא הלכה למעשה, מבחינה משפטית, לא קיבל לעצמו שום זכות לחנך אף אזרח. הוא לא יכול להכתיב תוכניות חינוך. הוא עושה את זה בפועל, אם אתם רוצים, נדבר על זה אחר כך בדיון של אחרי 9. איך הוא עושה את זה, השלטון הפדרלי. אבל הלכה, מבחינה משפטית, לשלטון הפדרלי, אין שום סמכות לעשות דבר כזה. השלטון הפדרלי הוא כמו השלטון המקומי בישראל, ולהפך. השלטון המקומי בארצות הברית הוא כמו השלטון הארצי בישראל. כלומר, מותר לו לעשות מה שהוא רוצה. בואו ניתן דוגמה קטנה. קולורדו, בקולורדו יש לגליזציה מלאה של גרס. בישראל, בואו נראה את העיר שעכשיו מחוקקת שמותר לעשן גרס. בואו נראה מה יקרה לה. בסדר? אני מדבר על ארצות הברית של המאה ה-21, לא ארצות הברית של המאה ה-19, שתגידו לי, לא רלוונטי ושטויות וקשקושים. בפלורידה אין חובת מסכות כבר שנתיים. בסדר? יש עוד מלא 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 דברים. אבל מי שרוצה מוזמן להמשיך. אפשר להמשיך לשאול שאלות או להתווכח או להקשות עליי, אני מרגיש שכאילו יש לכם עוד מה לומר. טוב, אוקיי. כדאי לזכור שבדרך כלל רגשי חיבתם של הבריות נתונים רק למקום שיש בו כוח.
בסדר? רק למקום שאנשים, זה מה שאמרתם מקודם, רק למקום שבו יש לאנשים השפעה, הם יתקרבו אליו, והם יחבבו אותו, והם ירגישו חלק ממנו. לא לאורך ימים תשרור אהבת המולדת בארץ שנכבשה. זאת אומרת, בהתחלה אתה תאהב את הארץ, ואז אחרי שהם כבשו אותך, אתה כבר בעצם תפסיק לאהוב את המולדת, את המקום שעליו אתה דורך, כי אתה תרגיש שזה אדמת זרים. תושב ניו אינגלנד, ניו אינגלנד זה צפון החוף המערבי, בסדר? זה מדינת מיין, ומסצ'וסטס, וניו ג'רזי, ניו יורק, כל המדינות האלה. המזרחי, המזרחי. המזרחי, המזרחי, כמובן, כמובן, כמובן. מה שקשור לחוף המזרחי, בצפון, זה ניו אינגלנד. הוא ביקר בעיקר בניו אינגלנד, והוא גם ביקר בדרום, והוא כל הזמן משווה. הוא אומר, ניו אינגלנד, לעומת הדרום. ניו אינגלנד, לעומת הדרום. ניו אינגלנד זה אמריקה בתהרתה, זה כל הוואספים, האנשים שהם הכי ותיקים בארצות הברית, וסליחה, וירג'יניה זה הכי בוותיק, אבל בניו אינגלנד הוא מזהה את הסנטימנט האנגלי המקורי של המהפכה האמריקאית. לאו דווקא, סליחה, זה גם קופץ אצלכם המחשב חושב הזה? תושב ניו אינגלנד דבק ביישוב שלו, לאו דווקא משום שנולד בו, אלא משום שביישוב הזה הוא רואה איגוד חופשי וחזק, שהוא נמנה עמו ושראוי לשקוד על ניהולו. כלומר, יש לו יכולת להשפיע שם. באירופה, הממשלות עצמן מצטערות לעתים קרובות על היעדרה של רוח ציבורית מקומית, וגם בישראל. למה לא, אנשים לא יותר מרגישים בחלק מהשלטון המקומי? שהרי הכל מסכימים כי אין ערובה בטוחה יותר ממנה לסדר ולשקט ברשות הרבים, אלא שאין הן יודעות איך ליצור אותה. חוששות הן שאם ינתנו עצמאות וכוח לרשות המקומית, תבוזר העוצמה החברתית ואנרכית תשקף למדינה. אולם אם תתלו מן הרשות המקומית את כוחה ואת עצמאותה, יהיו בה רק נתינים ולא אזרחים. זה נראה לי פסקה שמדברת בעד עצמה, והסברתי אותה מקודם. אם אני זוכר נכון, כן, כן, זהו. וזה הסיכום של הפרק, תראו מכאן הוא מעובר לדבר על המחוז. דרך אגב, מישהו בכלל יודע באיזה מחוז הוא גר, חוץ מאשר עורכי דין שמגישים מחוז, צריכים להגיש תביעה במחוז שלהם או משהו כזה. יש מי שגר במחוז תל אביב, שזה תל אביב והרצליה, ויש מי שגר ברחוב במחוז מרכז, שזה מלוד, חדרה ועד גבולות גדרה שם, ואי שם עד לטרון. יש מחוז ירושלים. אנשים לא יודעים באיזה מחוז הם גרים. שימו לב, בישראל כל כך אין שלטון מקומי, שאנחנו אפילו לא יודעים באיזה מחוז אנחנו, אלא אם כן אנחנו גרים במטולה, ואז ברור לנו שאנחנו במחוז צפון. יש גם מחוז חיפה דרך אגב, לא יודע, כולם יודעים על זה. מחוז צפון זה בערך, כן, חצי מהארץ, מחיפה, כאילו חצי, לא כולל חיפה. בדיוק, עכשיו, למה אנחנו לא מכירים את המחוז? באמת לא תכנתי לדבר על זה. למה אנחנו לא מכירים את המחוז? אתם יודעים מי ממנה את ראש המחוז? יש מישהו כאילו עומד בראש. בדיוק, שר הפנים, שר הפנים, שר הפנים, זה פקיד, זה אפילו לא מנבחר ציבור. בארצות הברית, בחלק גדול מהמדינות, אתה לא רק בוחר את ראש המחוז, את מישהו בעצם המנהל המחוז, או הממונה על המחוז, או כל מדינה יש לה שם אחר, אתה ממנה גם את התובע המחוזי, אתה ממנה גם שופטים מחוזיים, אתה ממנה כל כך הרבה בעלי תפקידים במחוז, ועדת תכנון ובנייה, לפעמים אתה בוחר באיש שיש לו אג'נדה מסוימת על תכנון ובנייה במחוז שלך, שזה משפיע על זכויות, על זכויות הקניין שלך, אתה בוחר אותו. אתה בוחר המון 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 אנשים במחוז. בישראל אתה אפילו לא בוחר בבחירה רחוקה את ראש המחוז. לא, אבל אתה בוחר את שר הפנים, ושר הפנים מנהלי מחוזות, זה ברמה של מנכ"לים, אני חושב. אבל לא, אבל זה לא משרת אמון כמו מנכ"ל, בסוף זה פקיד תחת. זה פקיד שצמח במשרד הפנים, והפקיד הזה בדרך כלל הוא צמח במשרד הפנים, הוא לא צמח ברשות מקומית חזקה באותו מחוז, הוא לא לוקח מישהו מהרשות המקומיות, איזה מנכ״ל חזק של נצרת נגיד, ואומר לו, אתה תהיה ראש מחוז צפון, אנחנו רוצים אותך, אתה מכיר את השטח, זה מי פקיד שיושב בירושלים, כאילו, שישב בירושלים לפני שהוא עבר להיות ראש מחוז צפון, אני באמת לא יודע איפה הם יושבים, אם יושבים בנצרת, כאילו, ראש מחוז צפון יושב בנצרת, או שהוא יושב במשרד הפנים, אם הוא יושב במשרד הפנים, זו תעודת עניות הכי גדולה שיכולה להיות, כי הוא אפילו יושב במשרד בירושלים, הוא אפילו מנותק. לא, אני לפחות זוכר שפעם היה לי תלמיד, שאבא שלו היה מנהל מחוז צפון, אז, וזה היה בצפון, הוא גרו בצפון. זהו, אז זה, מקסים. אז טוב שהם, אחרי שהם ממונים, הם עוברים לצפון. לפחות זה. תושב ניו אינגלנד
אז זה אמרנו למחוז. אני לא רוצה לקום לזה. בפקידות של המחוז בצפון, וככה הוא הגיע מנהל מחוז, אבל זה באמת פקידות... הוא צריך אבל קשרים, הוא צריך קשרים אבל מול שר הפנים, זה לא... לא, כמובן היה במפלגה... מה שאני מנסה להגיד, אם ראשי העיירות הגדולות, דברים לא דמוקרטיה ישירה, שבה, סליחה, דמוקרטיה ייצוגית, שבה העם בוחר את ראש המחוז, אלא ראשי העיר, שהם כל הזמן בקשרים עם ראש המחוז, והוא בוחרים בו, באיזה מין הצבעה של, לפי כוחם היסחפי, עיר של 20,000, יש לו יותר כוח מאשר קיבוץ קטן, אז זה היה נפלא, זה היה דבר ש... אני בכלל לא מתנגד אליו בכלל, זה אנשים מתוך המחוז בוחרים את ראש המחוז, בישראל זה ירושלמי בוחר אותו, רק בוא נשתיק את אלה שזה. תושב ניו אינגלנד דבק ברשות המקומית שלו מפני שהיא עצמאית וחזקה. יש לו עניין בה, משום שהוא לוקח חלק בניהולה, כמו שראינו בבנות גילמור. הוא אוהב אותה משום שאין לו צריך להתלונן בה על גורלו. אני אסביר את זה עוד רגע, את ה... לא צריך להתלונן בה על גורלו. אליה הוא קושר את שאיפתו ואת עתידו, והוא מעורב בכל המתרחש בה. במעגל המצומצם הזה שבתחום השגתו, שימו לב, זה נקודה קרדינלית, התחום השגתו. אני מניח שחלקכם מכירים היטב את הספר חוקי פרקינגסון, ספר קטן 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 של איזה 70 עמודים, שכתב פרופסור פרקינגסון בארצות הברית, באנגליה, כללים של מנהל ציבורי. והוא מתאר בו, בספר הנפלא הזה, אפשר לקרוא לו חוברת אפילו, את הדבר הבא. הוא אומר, ראיתי סתם ישיבה של הפרלמנט הבריטי, שהם דנו במשך חצי שעה על תקציב לקור גרעיני, שעלה בערך, לא יודע, 2, 3, 4 מיליארד לירות סטרלינג, משהו כאילו תקציב גרנדיוזי וענק, או אפילו מאות מיליונים, לא משנה, זה לא משנה כרגע התקציב, רק תזכרו שהוא היה תקציב גדול וכביר. ואז היה צריך גם לאשר בשפה הזאת של הפרלמנט, לא בשפה הכללית, באותה ועדה קטנה, את השכחת אופניים שליד הכור הגרעיני. בסדר? משום מה הייתה הפרדה בין הדיונים. והוא אומר שלהשכחת אופניים הם הקדישו שעתיים. למה הקדישו שעתיים? כי מראו תקציב לשכחת אופניים, נגיד, שכחה עלתה 150 אלף שקל. אתה אומר, מה? 150 אלף שקל לשכחת אופניים? מה זה? זה פיבר גלאס, שני עמודים, יציקת בטון. נכון, לכל אחד מאיתנו יש מושג לגבי שכחות אופניים שהן לא אמורות לעלות 150 אלף שקל, שהן אמורות לעלות 20 אלף שקל, אם אתה הולך עם קבלן יקר 30 אלף, אבל לא 120. פרקינגסון, אחד החוקים המרכזיים שלו, זה שככל שהתקציב גדול יותר, וככל שהעניין שאנחנו מדברים עליו, הוא קרדינלי יותר ומשמעותי יותר, ובעל השלכות רוחב גדולות יותר, ועם תקציב גדול יותר, כך אנחנו פחות מבינים בו, כך אנחנו יותר סומכים בו על מומחים. וככל שדבר הוא יותר מקומי, יותר קטן, יותר דומה לחיים האמיתיים שלנו, שהחיים האמיתיים שלנו לא מדברים על תקציבים של מאות מיליונים, אלא מדברים על תקציבים קטנים של על פיה פה עשרות אלפים שם, מאה אלף שם, אז אנחנו בעצם מבינים בזה יותר, אנחנו מקדישים לזה יותר זמן, ואנחנו, גם בדיון אנחנו מביאים את דעתנו יותר. שימו לב, זה בדיוק מה שדטוקוויל אומר. הוא אומר, במעגל המצומצם הזה שבתחום השגתו של האזרח הקטן, ככל שהשלטון המקומי, יש לו יותר ניהול תקציבים, ככה האזרחים יהיו יותר מעורבים, כי הם גם מבינים על מה מדובר, הם מבינים בסככות אופניים, הם לא מבינים בקורים גרעיניים, אתה לא מבין מה גודל התקציב של סככה, סליחה, של קור גרעיני, אתה מבין אבל שסככות אופניים לא אמורה לעלות כל כך הרבה, ולכן אתה מעורב, אתה מעורב גם כי אתה משפיע, וגם כי זה בתחום השגתך, הוא מנסה להנהיג את החברה, הוא מתרגל, או סליחה, הוא מתרגל לאותם דפוסים שבלעדיהם יכולות רק מהפכות לקדם את החירות. הוא סופג את רוחם, מפתח זיקה לסדר, מבין את שיווי המשקל בין הרשויות, וקונה לו מושגים מעשיים וברורים על טיב חובותיו ועל היקף זכויותיו. אוקיי? אז זה גם קרוב אליו מבחינה תקציבית לחיים שלו, זה גם משהו שיכול להשפיע עליו הרבה יותר, כי הקול שלו נספר, וגם יוזמות שבאות מהשטח, הוא יכול מהר מאוד לקדם אותם, הוא לא צריך עכשיו, נקרא לזה, לגייס לוביסט. אתה פשוט הולך לראש העיר, מדבר איתו, אתה הולך לחבר מועצת עיר, כמו שלי נגיד יש טלפונים של כמה חברי מועצת עיר מעיריית ירושלים, שאני מרים להם טלפון, ויש להם זמן בשבילי. אפילו שאני גר בעיר של מיליון תושבים, אולי זה בגלל שאני בן אדם קצת מוכר, אבל גם לפני 5 שנים ו-6 שנים, שאף אחד לא הכיר אותי, אז הייתי מעורב קצת בשלטון המקומי, קצת דיברתי עם חברי מועצת עיר, והם עזרו לי, ותמיד היו מאוד נחמדים, והעלו הרבה פעמים דברים לסדר היום, בישיבות המועצה כשביקשתי מהם, או אם הייתה תקלה או משהו כזה, ביקשתי מהם עזרה,
והם תקנו לי את הדברים ברחוב שלי. בסדר? שלטון מקומי, משהו בישראל, במקום מה שאני מכפיש אותו, מי שרוצה להיות מעורב בו, ויש לו איזה תג'וק כזה בראש, ישים לב שהשלטון המקומי מוכן לדבר איתו, מוכן להקשיב לו, ייתן לו אפילו לפעמים תקציבים ליוזמות, זה מאוד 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 תלוי מי אתה ואיזה ג'וק יש לך בראש. אז אחרי שהכפשתי את השלטון המקומי, אז אני כמובן אומר שאפשר בישראל גם אחרת, והכל תלוי בשטח, בסוף. הכל מתחיל מהעם. העם הוא הדבר הכי חשוב בדמוקרטיה. אוקיי. שאלות עד כאן? אתה אומר, השלטון המקומי הוא נגיש. זה מה שאמרת בעצם. זה מה שאמרתי, בהחלט. אוקיי. עכשיו אנחנו... אני רוצה להגיד רק, תמיר, ברשותך. באיזשהו מקום שאתה הולך לעירייה, אתה כאילו בגלל הקשר איכשהו בין הקרוב יחסית, בין הקידוד בעירייה לבין הבוחר, אז כאילו יש יותר איזשהו, כאילו שאתה בא לפקיד במשרד הפנים, אז אתה אחד מהמיליונים ואף אחד לא מסתכל עליך, ואיכשהו לפקיד בעירייה יש איזשהו יותר קשר. לא אמרתי מעולם את המילה פקיד בשיעור הזה. סתם אמרתי, אבל לא, אני מדבר על חבר מועצת עיר, חבר מועצת עיר זה נבחרי ציבור. דרך אגב, חברי כנסת הם גם משתפים פעולה, ממש, הם אחלה אנשים. חלקם אני מכיר היטב, אני מאוד אוהב, אבל אין כמו חבר מועצת עיר. אם הוא מהאופוזיציה, גם יש לו תקציבים, בסדר? אחרי שאמרתי שאין עצמאות, יש כמה כספים לא צבועים, או כאלה שהם כן צבועים, ואפשר להעביר אותם ליוזמות מקומיות, לפעמים גם בלי מכרז. זה מה שמדברים על השחיתות, של מי שכן מעורב בשלטון המקומי, וכן יש לו, וכן יש לו קשרים לחברי מועצת עיר, יכול לקבל תקציבים. לא תקציבים אליו, תקציבים לפי סעיף חוק מאוד ספציפי, ולפי הקצאות מאוד ספציפיות שעברו להיות משפטי והכל, אבל כן, התקציבים, אותם תקציבים שיכולים ללכת לעמותות ודברים כאלה, יכולים ללכת גם למקצוע. אני לא אספר על כל מיני דברים פה שאני מוקלט, אבל לא שחיתות שנקרא לזה פלילית, אלא סתם דברים של, זה בגלל שאתה מקורב לראש עיר, אז קיבלת, או יכלת להפנות לחבר שלך עבודה. ברמה הזאת, אבל עבודה שהוא נתן, עבודה שנעשתה, לא ג'וב חסר כל, חסר כל הצדקה, בסדר? אני, מי שרוצה לספר לך... אני רוצה להגיד משהו ברשותך. תמיד יכולה, כן. אני, המשפט הזה שאמרת, שעם בונה צבא, בונה עם, בדיוק השלטון באמת עושה את זה, ואנחנו פה בישראל, בגלל שחיינו בעצם כל חיינו תחת שלטון ריכוזי כל כך, שלכאורה לקח אחריות על כל כך הרבה, דברים שאנחנו היינו צריכים להחליט עליהם, כי אנחנו כריבון, ובעצם נטל מאיתנו מצד אחד את כל ההחלטות הקטנות האלה שבאמת מעצבות את החיים שלנו בתוך הקהילות שלנו, והכריע מעל הראש שלנו, ואז זרק לנו עוד בתור דבר לכאורה להסיק את עצמנו בו, זה את העקרונות הפוליטיים הגדולים, המופשטים, הריקים מתוכן, שאנחנו מתווכחים איתם, ובמשך הזמן הזה הפכנו, תחת החינוך הקלוקל הזה, הפכנו להיות קטינים לא בוגרים, חסרי בגרות, שמצפים, שיושבים ולא מבינים, שכשגונבים מאיתנו את השלטון, או גונבים מאיתנו את הזכויות שלנו, אז אנחנו לא צריכים לייחל לאיזה מנהיג שיקום, אלא כל אחד מאיתנו, פשוט צריך לקום ולעשות את מה שהוא יכול, וזה החינוך הקלוקל שאנחנו צריכים לצאת ממנו, ולצאת מחוסר הבגרות שהגענו אליה. כן, זה חינוך פוליטי נקרא לזה. התובנות הפוליטיות שמלוות את החברה בישראל, הן תובנות לכיוון הלא נכון, כי גם כשמישהו מבין שיש בעיה, אז מה הוא אומר? המדינה צריכה לתקן את זה. לא המדינה צריכה, אנחנו צריכים לתקן את זה. אנחנו צריכים להקים עמותות, להקים חברות לתועלת הציבור, נערך פורום קפה שפירה, צריכים להקים התארגנות מקומיות, אפילו לא להקים כלום, לא לרשום שום עמותה בשום רשם חברות, פשוט להתארגן יחד. וכשמישהו, או, סליחה, מישהו לא יולד, כשמישהו יולדת בבניין שלנו, אז אפשר לארגן המיל טריין, דרך כל מיני אפליקציות נחמדות, ולעשות התארגנויות קהילתיות. לא צריך שהמדינה תארגן סעודות ליולדות, צריך שהמשפחה תדאג לזה, והקהילה הקטנה תדאג לזה. אני רוצה לתת לך דוגמה מצוינת, דוגמה נהדרת. בשנת 2011, לדעתי, היה חורף נורא, וזה היה בדיוק הזמן שבאו כאן עם מסעיות, והשליחו פה
מסתננים לא חוקיים מאפריקה לתוך מרכז תל אביב. והיו כמה ימים מאוד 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 גשומים, וכל הפיד שלי שהיה בזמנו שמאלני, רטט מזעם על המדינה, איך היא מפקירה, איך אפשר, למה היא לא דואגת, למה היא לא עושה. והם כל, כל כך הרבה מאות כאלה ואלפים כאלה שציצו וכתבו פוסטים, ואף אחד מהם לא העלה על דעתו שבמקרה כזה יכול, גר בתל אביב, יכול להיכנס לאוטו, להגיע ללווינסקי, להמיס מסתנן או שניים שגר ברחוב, להלין אותו שלושה לילות בחדר הפנוי שהתפנה מהילדים הגדולים שלו שעזבו, ושהוא יכול בעצם לעשות מעשה. זה בדיוק החינוך הגרוע. אנחנו מצפים, אנחנו עושים אאוטסורסינג למוסדות הגדולים הרחוקים של המדינה, למצפון שלנו, לחובות האזרחיות שלנו, לחמלה שלנו, לכל דבר, עד שמגיע הרגע שבו באמת אנשים, אני מאמינה שהיה אכפת להם, אבל הם פשוט לא דמיינו שהם יכולים לפתור את המצב. והם היו יכולים. Hi, I'm Esprit Devora. I created Women in Tech so listeners could walk away feeling, if she can do it, so can I. I do not have an inclination if I will succeed at this, but I have nothing that will hold me back. It's not anything new that women are here. It's new that we're hearing our stories. I'm afraid of doing, but I'm too curious not to do it. You have a lot more power than you probably think you do. You got this. Subscribe to Women in Tech wherever you get your podcasts. טוב, אז ככה, אנחנו עוברים עכשיו לקריאה קצת יותר צמודה, גם על רשות מקומיות. האמת, לא חשבתי שאני אקדיש כמעט את כל השיעור הראשון לרשות מקומיות, יכול אולי נספיק עוד דברים, אבל זה ממש חשוב, ואולי הנקודה שהכי חסרה לנו בישראל. אם אתם רוצים משהו שנסיים משהו קצת יותר פיקנטי, אפשר, אם זה מספיק פיקנטי בשבילכם, תגידו, אני מקשיב ו... אשמח לנווט את השיעור למקום שגם אתם רוצים שהוא ילך אליו, כי בתוקביל יש פחות או יותר חומר שקשור כל תחומי העיסוק של דמוקרטיה. חברה... מה זה פיקנטי אבל? מה זה פיקנטי? זה בדיוק פיקנטי, מכיוון ש... מה זה פיקנטי? אני... לא, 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 לא. לא, הנה הוא עכשיו אתגר אותי, זה, אני עכשיו מתגר. מה זה פיקנטי? לא, זה הקטע אולי הכי פיקנטי. בדמוקרטיה באמריקה. אני ביקשת, אז הבנתי את הרמז. אבל הבעיה זה שאחר כך הכל יהיה ירידה, סתם לא. בוא נהפוך את זה לדיוויד שיותר קל לקרוא. מעל, סליחה, רוצה אני לשאר, לא, הוא מנסה לדמיין מה יקרה אם יש שלטון דמוקרטי, אבל בלי אותם checks and balances, וכל אותם מנהגים טובים, וכל אותו שלטון מקומי חזק, וכל אותן עמותות, וכל אותה דת שהייתה מאוד מאוד רווחת ועוצמתית בארצות הברית של בתקופה, בסדר? והוא אומר, מה יקרה באירופה כשהדמוקרטיה תגיע אליה? רוצה אני לשער בנפשי, אלו קווי אופי חדשים יהיו לממשל הריצות אם יופיע בעולם, בעולם הדמוקרטי, בסדר? יופיע, בלשון עתיד, הכוונה שלו נגיד באמצע המאה ה-20, בסדר? רואה אני המון אנקץ של אנשים, אנשים דומים ושווים, הסובבים בלי מנוח סביב עצמם, כל הביסלי, קינלי וכל הקשקושים האלה, כדי לזכות בהנאות קטנות והמוניות, לעשות שר ולקבל מהלייקים, שבהם ממלאים הם את נשמתם, כל אחד מהם המופרש לעצמו, כמו זר ולגורל זולתו. מבחינתו, ילדיו וחבריו הקרובים הם המין האנושי כולו, הוא מרוכז גג בחברים שלו וב... ילדים שלו. מהאומה הוא כבר לא שייך כל כך. אשר ליתר רחב האזרחים, הרי הוא מהלך לצדם, אבל אין הוא רואה אותם. חברה של זרים, חברה עירונית, שמתורא מישהו לידך נופל ברחוב, אתה אומר, בסדר, המשטרה תדאג לזה, כמו שגלי אמרה לפני שתי דקות. נוגע הוא בהם, ואינו חש בהם כל עיקר. אין לו קיום, אלא בעצמו ולשם עצמו בלבד. ואם אמנם עוד נותרה לו משפחה, כלומר שהוא דואג לה, לפחות אפשר לומר עליו ששוב אין לו מולדת. מי אמור לטפל בהורים שלי? מי אמור לתת להם פנסיה? אני. מי אמור לדאוג להם בחברה הדמוקרטית העכשווית? המדינה? איך יכול שיש זקנים שאין להם כסף לתרופות? אולי כי הם לא הביאו ילדים בגיל מתאים.
סתם, אני אומר. אולי כי הם לא קשורים לזה בית כנסת, שידאג להם. מעל לכל אלה, מעל לכל האזרחים הקטנים והמרוכזים בעצמם, והדומים כל כך, שכולם חושבים שהם כאלה מיוחדים, וכולם עושים בדיוק את אותם קעקועים, עם אותם פירסינג, ואותו הגיל בגבה בדיוק. מעל לכל אלה מתנשא שלטון אדיר ואפוטרופוסי, המקבל עליו להבטיח את הנאותיהם, ולהשגיח על גורלם לבדו. הוא לבד יפתור את כל הבעיות. לא האזרחים, לא הרשות המקומיות, לא העמותות, לא פורום קפה שפירה, אף אחד. המדינה תעזור והמדינה תחליט. זהו שלטון מוחלט, פרטני, סדיר, שקול. שימו לב, הוא יושב את כל הישיבות השלטון הזה, בדאג לחשוב את כל המחשבות הנכונות, בשקל את כל השיקולים. מתון ודואג לעתיד, הוא לבדו דואג לעתיד. לא צריך שגל ידאג לעתיד או שאני אקים פודקאסט, צריך שהשלטון ידאג לעתיד. השלטון ידאג לדורות הבאים. יקימו פורום או ועדה לדורות הבאים בכנסת. המדינה תדאג לדורות העתיד, לקיימות שלהם, תקים כל מיני יוזמות כאלה ואחרות לחשמל סולרי ולכל מיני קשקושים. אולי היה דומה לשלטון אבאי, כמו שאבו אפוטרופוס, אילו שם לו כמוהו למטרה להכשיר את בני האדם לגיל הגברות, אלא שכל מבוקשו רק להשאירם ילדים לעולם ועד. כשאבא נותן דמי כיס, הוא נותן דמי כיס כדי שהילד ילמד להתנהל עם כסף. כשהמדינה נותנת זכות חיסכון לכל ילד, אז ההורים פחות חוסכים לילד, כי הם מרגישים שיש מישהו אחר שדואג לילדים שלהם. כשהמדינה דואגת לפנסיות, האנשים לא חוסכים לפנסיות. שימו לב, ככל שהשלטון יותר חזק, ככה האזרחים מרגישים יותר שהם לא צריכים לדאוג ליום גשום. ליום גשום, אומרים, למה המדינה לא דאגה לי? למה המדינה לא נותנת עורך דין חינם מטעם המדינה, פיתוח בריאות חינם מטעם המדינה, רכב חינם, תחבורה ציבורית חינם? למה לא המדינה דואגת לכל זה? איך קרה היום הגשום הזה? איך קרה פתאום שנסגרים עסקים בארץ ואף אחד לא עוזר עליהם? חבר'ה, כי העסקים האלה קורסים בגלל הקורונה, ויש פחות כסף, יש משבר כלכלי עולמי, ויש עלייה במחירי האנרגיה. המדינה לא יכולה לדאוג, כי המדינה זה אנחנו, המדינה זה אזרחים, זה משלמי המסים. נעים לו לראות את האזרחים בהנאותיהם, נעים למשטר, בסדר? נעים למשטר. נעים לו לראות את האזרחים בהנאותיהם, כמו שלימד אותנו ספרו הנהדר, נו, עולם חדש נפלא. האזרחים נהנים, השלטון חזק, וכולם בסבבה. ובלבד שישימו בהן, בהנאות, את כל מעיון, את כל, כנראה ענייניהם. ברצון הוא פועל למען אושרם, אבל רוצה הוא להיות הגורם היחיד והפוסק היחיד בעניין. הוא דואג לביטחונם, בסדר? כמובן לא אמור את נשקים במקום שיש משטרה מתפקדת, למה שיהיה למישהו נשק? חוזה מראש את צורכיהם ומבטיח את סיפוקם. מקל על תענוגותיהם, הוא מקים פארקים ציבוריים, הוא מקים את כל הדברים הנחמדים בשבילנו. הוא דואג לנו לשמורות טבע יפות, הוא נותן לנו מופעי בידור, נכון? מדינה מממנת לנו אירוע בידור, נותן לנו טלוויזיה ציבורית, שידור ציבורי, מנצח על ענייניהם העיקריים, מנהל את תעשייתם, רגולציה, מסדיר את עזבונותיהם, חוק צבא, אני לא כתבתי מעולם צבא, ואני יודע בדיוק איך הצבא שלי תתחלק, כי המדינה כתבה לי את הצבא, מחלק את ירושותיהם, וכי לא יכול לחסוך מהם את כלי לתורך החשיבה ואת עמל החיים, מי אמר פיקנטי או לא פיקנטי? זה לא הטקסט הכי פיקנטי שקראתם בחיים שלכם? זה ממש תחזית, כאילו הבן אדם חזה 150 שנה קדימה, או 100 שנה קדימה, ואמר איך השלטון יהיה. השלטון בימיו לא היה מחלק ירושות, ולא היה מבטיח סיפוקים, ולא דאג לביטחון. בכלל כמעט לא הייתה משטרה בתקופתו, בסדר? השלטון המקומי דאג להביא אנשים לדין, כמעט לא הייתה פרקליטות, אנשים תבעו זה את זה תביעות פליליות בעצמם. השלטון כמעט לא עסק בשום דבר, הוא לא ניהל את התעשייה, והוא לא הקים חברות ממשלתיות, והוא לא עשה את כל הדברים האלה, בסדר? אז כשאני קורא את הפסקאות האלה, אז זה הדבר בעצם הכי חדשני בעולם, זה שהוא מסוגל לחזות על בסיס אותם תובנות סוציולוגיות שהיה לו מהמאה ה-19, איך השלטון ייראה. כי מעולם לא היה שום שלטון כזה כשהוא כתב את זה. גם לא היה 50 שנה אחרי שהוא כתב את זה, שלטון דומה לשלטון שהוא מתאר פה. אלדוס הקסלי כתב את עולם אמיץ חדש 100 שנה אחריו בדיוק. אוקיי. זה מדהים היכולת התחזית הזאת. יכולת הניבוי שלו. מה יופי, אחד מתלהב פה. יופי, זה מדהים. לפחות, למרות איציק נהנה מהשיעור. מתפעל, לא נהנה, מתפעל. אוקיי, נחרד. שלטון זה מפחית אפוא מיום ליום את מידת התועלת שבהפעלת הבחירה החופשית.
וממעיט את מספר המשתמשים בה. ככל שלאנשים יש פחות כוח, ככה הם פחות צריכים להיות בעלי שיקול דעת. נכון, הסיסמה של הפורום גלי זה לדבר בהיגיון, אנחנו חוזרים לשיח ההגיוני, אין צורך בשיח ההגיוני שיש מדינה חזקה, אנחנו יכולים להיות ילדים, ולחלום חלומות, ולבקש בקשות, כי אבא תמיד יכול להגיד כן, ויכול להגיד לא. אבל כשאנחנו חופשיים, ושיש לנו חירות, אז אנחנו נושאים בתוצאות של המעשים שלנו. המדינה החזקה גורמת לנו לא לשאת בתוצאות של המעשים שלנו. זה אולי הנזק הכי גדול, שהיא לקחה לנו את הטעם מהחיים. כי הטעם של החיים שלנו זה לנסות, אולי נטעה, ונפסיד המון, ונשקל התהום, ואולי נצליח, ונטפס עוד שלב בסולם החברתי, עוד שלב במוניטין שלנו, עוד שלב בהצלחה של יש, הצלחתי בפרויקט הקטן הזה, הצלחתי ללמד את הבן שלי לקרוא, הצלחתי במפעל הקטן, אני מצליח בעבודה, ואני רואה פירות. זה דבר יפה, וזה דבר שגורם לרוב האנשים, שוב, אני פה מצטט את פיטרסון, להיות מאושרים, להיות במין מרדף אחרי האושר. כשהמדינה מבטיחה לי אושר ואין מרדף, אז אני לא מאושר, כי האושר הוא המרדף אחר האושר, הוא לא סתם נירוונה של מאושרות. לפחות האדם המערבי לא מרגיש אושר בזה שהוא יושב בשקט ושותה פינה קולדה, הוא מרגיש אושר כשהוא יושב בשקט ושותה פינה קולדה אחרי שהוא רץ 10 קילומטר או אחרי שהוא עבד מאוד קשה בשביל החופשה הנהדרת שהוא לקח. כל הקובץ שקופץ לי הוא גדול מדי. הוא מצמצם את מרחב פעולתו של הרצון, ובהדרגה הוא נוטל מן האזרח אפילו את השימוש בעצמו למען עצמו. כלומר, זה סיבוב שלם, רק שנייה, זה סיבוב שלם מהפאודליזם, שבעצם היית הנתין ברמה המקומית, שבעצם דאג לך הפאודל שלך ולכל הדברים, ובסך הכל החיים שלך היו פשוטים, לא היה לך יותר מדי דאגות, אם היית אצל פאודל סביר, לרמה של כולם אזרחים דמוקרטיים ולוקחים אחריות וזה, ועכשיו הסיבוב נגמר בזה שעכשיו הפאודל זה המדינה. רק שהוא אומר, תקשיבו, אני אציל בצרפת, למשפחה שלי יש כפר שנקרא תוקביל, אני אציל של דה תוקביל, אני מכיר את השלטון הפאודלי הזה, השלטון הפאודלי הזה הוא בכלל לא הופך את אותם נתינים פאודליים לנתינים, או הם אנשים שהם עצמאים, הם אנשים שהם, יש להם הרבה מאוד רוח במפרסים, הם אנשים שבאים ומדברים איתי, אומנם מדברים איתי כמו אציל ומשתחווים וקדים קידה וזה, אבל הוא מתאר את זה במקומות אחרים בספר. השלטון הפאודלי הוא בכלל לא מתחיל להיות רודני כמו מדינה, של מדינת רווחה של היום. בכלל, שהוא חוזה, לא של היום, שהוא חוזה. בארצות הברית הוא רואה את כל הטוב שיש למאה ה-19 בארצות הברית. הוא רואה גם גזענות, הוא גם אומר שהשחורים לא יסכימו לגזענות הזאת ולחוסר שוויון הזה לאורך זמן והם מתמרדו, בסדר? והאישה לא כל כך תאהב את המעמד שלה, והיא תרצה יותר זכויות, היא תרצה להגיד בבית מה עושים, היא תרצה עצמאות, היא תרצה חופש, היא מתחתן, היא תרצה חופש לגבי המיניות שלה, היא תרצה חופש לגבי הלבוש שלה, היא תרצה חופש לגבי הרבה דברים, והיא תשיג אותו. הוא אומר את כל הדברים האלה, בסדר? ספר של 850 עמודים, 4 שעות שלי לא יספיקו לי. היום דיברתי איתכם רק על רשויות מקומיות, כי זה מאוד חשוב, ומישהו הטריל אותי, אז אני כמובן צולל לכל הטרלה. שלטון זה... תראה איזה מדהים, כמה מדהים, כמה, איזה אבסורד זה, שבדיוק הזרמים האלה שיוצאים נגד חברה פטריארכלית, הם בדיוק רוצים, הם תובעים להיות לא... לא ברי אחריות על המעשים שלהם, הם תובעים שהמדינה תיתן להם הכל, הם תובעים זכויות, לקבל זכויות מכל דבר, הם המושא של הזכויות, וזה בדיוק היציאה, זה כאן נמצאת בדיוק המאבק המטורף שלי כנגד הפמיניסטיות, כי אני פמיניסטית, אני באמת נגד פטריארכיה, אני לא רוצה שהמדינה, אני לא רוצה להיות הילדה הקטנה, הקטינה של המדינה, שיתנו לי, ישמרו עליי, יגנו עליי, ושלא, שיתעלמו מהעובדה שאני בן אדם בוגר, שיש אחריות לכל דבר שאני עושה. לגמרי, עכשיו העמודים הבאים עוד יותר מטריפים את הדעת. אולי באמת טוב שאנחנו נעשה קצת הרמת מורל או הורדת מורל, לא יודע איך לקרוא לדבר הזה, אבל זה מאוד מרגש שפסקאות האלה. השוויון הכשיר את בני אדם לכל הדברים האלה, הוא הכשירם לשאת אותם, כלומר, בגלל שאנחנו כל כך שווים וחלשים, הוא גם שווים וגם חלשים, ולעיתים קרובות אפילו לראות בהם ברכה, אז מישהו ידאג לי, אני אשאר ילד,
מה אכפת לי שלי, נכון? הרבה מאיתנו שגדלנו, אנחנו בטח זוכרים את המחשבה, מה, אני כל הזמן גדל, אז כל הזמן אני אקבל יותר אחריות, מה אני צריך את כל הדבר הזה? עדיף שאני אשאר ילד, עדיף כאילו להישאר בלי חופש, ההורים יגידו לי כל מה לעשות, ואין השלכות למעשים. אני זוכר שהגעתי לבית ספר, בכיתה א', וקיבלתי שיעורי בית. ואימא שלי, שגם שותפה בשוח, עלה להעיד על זה, אמרה לי, מגיל אפס, מגיל כיתה א', אתה, לימודים זה בשביל עצמך. אתה רוצה להתקדם? תתקדם. אתה לא רוצה ללמוד? אל תלמד. אימא שלי כמעט לא שאלה אותי, אולי שאלה אותי 100 פעמים בחיים, אם הכנתי שיעורי בית. והכנתי שיעורי בית בכיתה א' בהתחלה. ואז גיליתי שאני יכול להצליח, גם לי לעשות שיעורי בית, אז עסק לעשות שיעורי בית. אבל למה עשיתי שיעורי בית? כי הרגשתי שאם אני לא אעשה, אני לא אתקדם. ואז גיליתי שגם אם אני לא עושה, אני מתקדם, כי הבתי ספר הם כאלה בינוניים, והצלחתי לעבור עד תיכון כמעט בלי לעשות שיעורי בית. כמו כולנו, אני חושב. השוויון הכשיר את בני אדם, אוקיי, סליחה. אוקיי, העמוד הבא, חזק בטירוף, אנחנו נסיים את הקריאה. דרך אגב, אם מישהו רוצה, מאוד אוהב את הטוביל ורוצה מלצות קריאה, איפה לקרוא, איזה פרקים לקרוא ואיזה פרקים לא לקרוא, אני אשמח לתת. אוקיי, אז סיימנו לקרוא פה. לאחר שכך תפס השליט בידיו החזקות, כל איש ואיש, זה השליט, זה לאו דווקא שלטון טוטליטרי, זה כאילו השלטון. ולאחר שייצב אותו כטוב בעיניו, הרי הוא חובק בזרועותיו את החברה כולה. הוא מכסה אותה כולה ברשת של תקנות קטנות וסבוכות, מי אמר רגולציה, מדוקדקות ואחידות, שאפילו האנשים המקוריים והנמרצים ביותר לא יוכלו להבקיען ולהתעלות מעל להמון העם. אפילו שלי שהיא שופטת, אם ישאלו אותה שנייה, מה אומר החוק החדש שעכשיו חוקקו בכנסת בחוק ההסדרים, תגיד לנו, אני לא יודעת, גם אם זה לא החוק החדש, גם אם זה איזשהו חוק משנות ה-80, היא לא מכירה פשוט החוק הזה, כי היא בחיים לא נתקלה בו. למה? כי החוקים פשוט רבים מדי, והתקנות עוד יותר רבות מדי. אי אפשר להכיר אותם. אין בן אדם אחד לבד שיכול להכיר את כל החוקים, אפילו ברמה של להבין את המשמעות שלהם. הוא אינו מנפץ את רצונותיהם של הבריאות, אלא מרקחם, מחופפם ומכוון אותם. רק לעתים רחוקות הוא מכריח אנשים לפעול, אבל בלי הפסק הוא מפריע להם לפעול. כשאדם רוצה להקים יוזמה חדשה, מיד הוא משרד הבריאות ומשרד החינוך, ועוד כל מיני אלף משרדים מפריעים לו לפעול. אז עדיף לו להיות שכיר, ראש קטן, עובד מדינה, שחררו אותו מכל ההפרעות האלה. הוא אינו הורס דברים, אלא מונע את לידתם. איך הוא מונע את לידתם? כמה עסקים בארץ לא נפתחו בגלל הרגולציה? לא ניתן לדעת. אני בעצמי יכול להיות לא הקמתי עסק בגלל הרגולציה, כי אני מבין כמה כאב ראש זה. אין הוא רודה בזרוע נטויה, אך הוא מציק, מכווץ, מחליש, מחבב ומטמטם את הבריות, עד שלבסוף הוא מוריד כל אומה לדרגה של עדר בהמות נפחדות והרוצות שהממשלה רואה אותו. עברית מעניינת פה, אני כנראה זה טעות. תמיד חשבתי ששיעבוד מן הסוג שתיארתי עכשיו, דרך אגב, על שם, על המשפט הזה, הייק כתב את הספר שלו, הדרך לשיעבוד. הייק גם מקדיש את הספר שלו, הדרך לשיעבוד, הן לסוציאליסטים מכל המפלגות, והן לאלכס דה טוקוויל. יש מלא ציטוטים של אלכס דה טוקוויל בתוך הדרך לשיעבוד. תמיד חשבתי ששיעבוד מן הסוג שתיארתי עכשיו, מוסדר, נוח ושענן, יכול להשתלב יותר מכפי שאנו משערים עם אחדים מדפוסי החיצוניים של חירות. ולא ייווצר ממנו להיווצר אפילו בצל ריבונותו של העם. זאת אומרת, מה אומרים לנו לגבי דמוקרטיה? אנחנו שולטים על עצמנו, אנחנו בוחרים את המנהיגים שלנו, ולכן לא יכולה להיווצר רודנות, לא יכול להיווצר שלטון חזק מדי, כי אנחנו הם אלה שבוחרים את השליטים, אנחנו נפטר את ראש הממשלה המושחת הזה, ששולט על חיינו בצורה מוסדרת, תמידית, מדוקדקת וקופיינית. שני יצרי לב עוינים זה לזה, מסיתים בלי הרף את בני דורנו. רוצים הם שיניגו אותם, ורוצים הם להישאר בני חורין. הועיל וקצרה ידם להחריט אף לא אחד מן היצרים המנוגדים האלה, דיברנו עליהם בסרט הספר. מתאמצים הם לספק בעת ובעונה אחת את שניהם. בדמיונם הם רואים שלטון יחיד, אפוטרופוסי, כל יכול, אבל לבחר בידי אזרחים. הם מצרפים יחד את הריכוזיות ואת הריבונות העם. שימו לב, השלטון הדמוקרטי הטוטליטרי, זאת אומרת, שלטון של מדינת רווחה כזה שמחליט את כל החוקים, הוא שלטון הרבה יותר טוטליטרי מאשר, נגיד, פוטין, או מאשר, נגיד, אולי סין. למה? זה תוקביל אומר ממש במילים האלה. לא סין ולא רוסיה, אבל הוא משווה שלטון דמוקרטיה שהופכת להיות טוטליטרית, או שהופכת להיות כזאת שולטת על אזרחים, לשלטון אוטוריטרי או מלוכני ששולט על אזרחים. כי בשלטון דמוקרטי
לשלטון יש משהו שלשלטון, כל שלטון אוטוריטרי צריך לעבוד הרבה מאוד בפרופגנדה בשביל להשיג אותו, והוא הנראות, הנראות של פני הצדק, הנראות של, של החברה. כשהשלטון הדמוקרטי מחליט על איזשהו כלל, וגלי עכשיו לא רוצה, גלי עכשיו רוצה לעשן גרס, בסדר נניח, אז מה, יוצאת נגד כל החברה? כששלטון אוטוריטרי אומר שאסור לעשן גרס, אז מי אתה מנהיג הכל יכול ש, שתגיד לנו לא לעשן? זה החיים שלי, אל תפגע בי. אבל כששלטון דמוקרטי אומר את זה, הוא אומר את זה בשם העם. שימו לב, שמישהו נתבע על ידי המדינה, במשפט פלילי, זה מדינת ישראל נגד שלי וולך חלילה. וזה נראה לא טוב, כולם נגדך, זה לא רק מדינת ישראל, זה גם החברה הישראלית נגד אודי. בסדר? זה נראה מאוד לא טוב, זה משהו שמאוד מאפשר לשלטון הדמוקרטי להיות טוטליטרי, ולאט לאט להגדיל את הגבולות שלו, ולשלוט לנו על החיים ולפגוע בנו. בעצם דה טוקוויל היה הבן אדם שהמציא את המושג עריצות הרוב. אם אתם רוצים, בשיעור הבא נדבר על עריצות הרוב כמה שתרצו. זה מושג מאוד חשוב שממש דה טוקוויל המציא אותו מתוך החריפות של השכל שלו, הוא פשוט ראה את הסכנה שבו דווקא באומות דמוקרטיות. אין דבר כזה עריצות רוב באומה אוטוריטרית של מלך. נדבר על זה. עריצות היחיד. נכון, יש עריצות היחיד, והוא אומר שעריצות הרוב מסוכנת יותר. אתה צודק? נכון, יש לה תוקף אחר, כן. בדיוק, יש לה תוקף אחר, יש לה מעמד ציבורי אחר, יש לה מעמד ציבורי. למלך אין הרבה מעמד ציבורי, כי הוא בסוף אמנם נבחר על ידי אלוהים, אבל הצולה מחלישה את המלך. אין בשום מקום בעולם כמעט, או לא היה בשום שלטון, מלך בלי הצולה. לפחות לא במערב. במזרח היו מלכים אוטוריטריים מאוד מאוד חזקים, אבל במערב תמיד הצולה החלישה את המלך מאוד. והגביל את החוק שלו. בדמיונה הם רואים שלטון, סליחה, הם מצרפים יחד את הריכוזיות, סליחה, בכך הם זוכים באיזו מנוחת נפש. בהיותם נתונים תחת חסות, מתנחמים הם במחשבה שהם עצמם בחרו בנותני החסות. כל פרט כשלעצמו משלים עם המסוכות שהוא קשור בהם, כי רואה הוא שלא איש ולא מעמד, אלא עם עצמו הוא האוחז בקצה הרצועה. נכון, המושכות. זה התוקף המוסרי שיש לרצועה. בדיוק, נכון. במשטר זה יוצאים האזרחים לרגע קט ממצב התלות שלהם כדי לבחור את אדונם, והם חוזרים להיות תלויים כשהיו. זה משפט אולי הכי שמדגים את הנקודה שדיברנו עליה עכשיו ברבע שעה האחרונה. בעצם במשטר דמוקרטי, בלי המגבלות של שלטון מקומי, דת, שלטון פדרלי ועמותות, האזרחים יוצאים רגע אחד מהתלות, ואם יום אחד בסך הכל הם אזרחים חופשיים, הם בוחרים את מי ינהיג אותם, וחוזרים להיות הילדים שלו. זאת אומרת, כאילו כמו שהילדים שלי היו מתאספים ביחד, אומרים, אנחנו בוחרים בכלל להיות אבא שלנו. או באמת, תודה, מי מכם יכול לפרנס אתכם, אף אחד, אין לכם כמעט בחירה, אני, או אני או מישהו דומה לי שנקרא אמא, ואתם חוזרים להיות תלויים בי כשהייתם, ויהיה בחירות עוד מעט, כאילו עוד כמה שנים. זה מצחיק. זה משפט מזריק, זה בעצם אשליה של חירות. משהו בעצם זה אשליה של חירות. כן, נכון, והמשפט הזה נאמר במקום אחר, בצורה הרבה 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 יותר חריפה. אני צריך למצוא את המקום הזה לשיעור הבא. יהיה לנו שני שיעורים על דה טוקוויל. בימינו, וזה גם פרונטלי, נוכל לתת לכם חיבוק ונשיקה. בימינו, רבים הם המסתגלים בקלות יתרה לסוג זה של פשרה בין העריצות המנהלית לריבונות העם, וסבורים כי ניתנו ערובות מספיקות לחירותו של הפרט, זכויות אדם, מה שנקרא, שהרי לידו השלטון הלאומי, סליחה, שהרי לידי השלטון הלאומי הם מסגירים אותה, את הזכויות. לי אין זה מספיק כל עיקר, אומר המשטר, גם אם הוא יהיה מחוקה אמריקאית הכי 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 גאונית, שנבנתה על ידי המוחות הכי מבריקים אי פעם, וגם אם נעתיק אותה למקסיקו, זה לא יספיק. השלטון ירחיב את גבולותיו וישתלט לנו על החיים. טיבו של האדון חשוב לי הרבה פחות מן הציות. עם זאת, לא אכחיש שמבנה חברתי כזה עדיף לאין שיעור על מבנה המרכז בידו תחילה את כל הסמכויות, ואחר כך נותן אותן בידי איש אחד או בידי גוף חסר אחריות. בג"ץ, מישהו אמר? אין ספק. דרך כלל, בג"ץ זה מה שהוא עשה. בעצם היה לנו ריכוז סמכויות על ידי מפאי, ואז בית משפט לקח את כל הסמכויות על הממשלה. אין ספק שתהיה זו הצורה הגרועה בשכל הצורות האפשריות של ממשל עריצות דמוקרטי. כאשר השליט נתון לבחירה, או שבית נבחרים חופשי ועצמאי,
באמת משגיח עליו מקרוב, שימו לב, שימו לב, מי משגיח עליו מקרוב? בית נבחרים, לא בית משפט, מי מפקח? נכון, אבל שימו לב, זה סתם, זה עובר עלינו כזה, כשאתה קורא, מי מפקח? הפרלמנט. בדיוק, שהוא באמת הנציג, הוא באמת הנציג הנסחר של העם. בדיוק, יש והוא מכביד את ידו יותר על הבריאות, אבל תמיד הוא משפיל אותם פחות, משום שעדיין יכול כל אזרח, גם בשעה שמציקים לו והופכים אותו לכדי חסר עונים, לדמות בנפשו שבצייתו אין הוא נכנע אלא לעצמו, וכי לאחד מן רצונותיו שלו הוא מקריב את כל השאר. שוב, זה הבעיה בעריצות דמוקרטית. בדומה לזה, יכול אני גם להבין שכאשר השליט מייצג את האומה ותלוי בה, אין הזכויות והכוח שנוטלים מכל אזרח כשלעצמו מסייעים לראש המדינה בלבד, אלא מועילים הם למדינה עצמה, מועילים הם בעצם לכל החברה. זה לא שאוצר המדינה מתמלא ומתמלא ומתמלא, ואז נתניהו יאשן את כל הסיגרים הכי יקרים, ויבזבז כל הכסף על עצמו ועל המשפחה שלו, אלא כולנו נהנה אם יהיה הרבה מיסים, בסוף הכספים האלה ילכו למקומות, יעזרו לעם. בסדר? כמובן, אני נגד מדינת רווחה, ואני נגד כל הדברים האלה, אני חושב שזה פוגע באנשים לקבל קצבאות, לא כי הם לא צריכים אותם, אלא כי עוד 20 שנה הם גם יצטרכו אותם, נעזור להם. זה מאוד פוגע בחברה האזרחית, ומאוד פוגע באנשים עצמם שנהיו תלויים. אבל על זה צ'רלס מרי כתב את הספר שלו, מתקדמים לאחור בהוצאת שיבול. מי שרוצה, מוזמן לכתוב את זה בצ'אט, נרכז ואחר כך ונשלח. וכי האנשים הפרטיים מפיקים קצת ברכה בהקריבם את עצמותם לציבור. הקמת נציגות לאומית בכל ארץ שנהוגה בריכוזיות מופלגת, כמו בצרפת, שקודם כל היה, הייתה מדינה מאוד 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 ריכוזית, בידי לואי ה-16, ואז היא הפכה לדמוקרטיה. אז מה היא הפכה להיות? דמוקרטיה טוטליטרית. כי קודם כל היה שלטון ריכוזי, ואז השלטון הזה, במקום להיות ריכוזי אוטוריטרי, הוא נהיה ריכוזי דמוקרטי. בארצות הברית מה היה? אתם זוכרים את ההקדמה שלי לגבי המהפכה האמריקאית? קודם כל היה הפקרות כללית ברשויות מקומיות חזקות, ההזנחה המבורכת של מלך אנגליה, ואז הם קיבלו עצמאות ושמרו על הרשויות העצמאיות החזקות, והקימו שלטון פדרלי קטן ומושפל אחרי הכינון החוקה, הוא נהיה טיפה יותר חזק, אבל עדיין הוא נהיה שלטון פדרלי חלש יחסית. מביאה אפוא לצמצם את הנזק שיכולה ריכוזיות מופלגת לגרום, אך אני מבטלת אותה כליל. ברילי, שבתקופות, שבדרך זו נשאר מקום להתערבותו של הפרט בעניינים החשובים ביותר. אף על פי כן, היא בטלה ומבוטלת בעניינים הקטנים יותר והפרטים יותר. שוכחים אנו שדווקא בפרטים תמונה סכנת שיעבודם של הבריאות. אני כשלעצמי נוטה הייתי לחשוב שהחירות החוצה פחות בגדולות מאשר בקטנות. אילו סברתי שניתן בכלל ליהנות בבטחה מן החירות האחת בלי שתהיה שנייה בידינו. זאת אומרת, זאת אפילו אומר לנו שהחירויות הפשוטות של החיים עצמם, החיים הכי פשוטים של האדם היחיד, זה החירות שאנחנו צריכים, לא החירות לבחור ולהיבחר, לא אלה החירויות החשובות. לא החירויות להשפיע על גורלה של כל המדינה. הדברים הפשוטים, הקטנים, להשתמש בקניין שלי כרצוני, לעצב את הבית שלי כרצוני בישראל, אתה לא יכול לפתוח חלון בלי שפקיד עירייה יבוא ויגיד לך שהחלון הזה הוא לא לפי תוכנית המתאר של העיר ואסור לפתוח פה חלונות. אתה לא יכול לעשות כמעט שום דבר, אתה לא יכול לחנך את הילדים שלך כרצונך, כי משרד החינוך שולט בכל החינוך בארץ. אין בארץ אפילו בית ספר פרטי אחד שלא מקשיב למשרד החינוך ומלמד מה שהוא רוצה, ולא ניגשים קבסים קציני ביקור סדיר לילדים שם באותו מקום. אין דבר כזה בישראל, אפילו לא אחד. סיימתי קודם, מוקדם מדי ממה שרציתי. יש פה עוד כמה פסקאות. רגע, אז שנייה, ברשותך, אני אספר את הבדיחה שסיפר לי דוקטור רועי יוזביץ', שהיא תמיד נכונה כאן. אחד מספר לחברו, זאת אומרת, אישה מספרת לחברתה. אצלנו בבית יש חלוקה. אני מחליטה על הדברים הקטנים, ובעלי מחליט על הדברים הגדולים. מה זה אומר? אז היא אומרת ככה, אוקיי, אני מחליטה מה נוכל, איפה הילדים ילמדו, איפה נגור, איזה אוטו נקנה. ובעלי מחליט אם מרקס צדק או לא. לא, ביחסי חוץ הוא מחליט, כאילו, מה קורה בפוליטיקה, אוקראינה, רוסיה, הוא מחליט בדברים האלה. עכשיו, הבדיחה הזאת היא מושלמת, מכיוון שזה בדיוק איפה שאנחנו נמצאים היום, שכאילו כמעט כל אזרח היום בישראל הוא מאוד מאוד פוליטי. אבל על מה אנחנו מתווכחים? על דברים שלא רק שהם בכלל לא בתחום ההשפעה שלנו, הם בכלל לא בתחום ההשפעה של המדינה כולה. הנה, סליחה, והתבלבלתי כי דילגתי לעמוד 310.
בעמוד 700 ומשהו. פה נגמר הספר, פחות או יותר, זה פסקה חזקה. זה הפסקה החזקה שאמרתי לכם שהוא אומר את זה במקום הרבה יותר מפורש והרבה יותר נחרץ. שימו לב לדבר הזה. אכן, קשה לתפוס, איך ייתכן שאנשים שוויתרו כליל על ההרגל לנהל את ענייניהם בעצמם, יוכלו להצליח לבחור נכונה את האנשים אמורים לנהל את ענייניהם? איך נבחר פוליטיקאי אם אין לי מושג בכלכלה, אם אין לי מושג בניהול משק בית, ובשום פנים לא נאות להאמין שאי פעם תוכל ממשלה ליברלית, ברוכת מרץ ונבונת דבר, להיבחר בידי עם של משרתים? למה אנחנו בוחרים פוליטיקאים כאלה גרועים? כי אנחנו לא רוצים להיות חופשיים, אנחנו לא רוצים חירות. אנחנו בוחרים מישהו חזק וטוב שיסדר לנו את החיים. אנחנו בוחרים אפוטרופוס במקום לבחור מנהיג שנקרא לזה ישחרר אותנו, ידאג לחוץ וביטחון, ובשאר העניינים פשוט יגיד, חבר'ה, אני לא הכתובת, אני זורק אחריות. נגיד, וסתם, יש כל מיני אסונות בחיים. נגיד, מישהו נפל במדרכה, אז מה הוא יעשה? הוא יתבע את העירייה, כי בגלל העירייה הוא נפל. למה בישראל כמעט אין שום צעד, תקני אותי אם אני טועה, שלי בתור שופטת, שאין עליו אחריות, זאת אומרת, תמיד מישהו צריך לקחת אחריות. תלמיד, נגיד, קפץ מצוק בטיול שנתי. קפץ מרצונו החופשי, הלך, נפל. מה יעשו? התביעו את משרד החינוך. למה הוא נפל מצוק? לא יודע, כי מצוקים נופלים. טיולים הם דבר קצת מסוכן, רוב הילדים לא נפלו, והוא נפל, שהוא בחר ליפול. ישימו מישהו, ימצאו השם, ימצאו השם. תמיד יחפשו מישהו. מה זה הדבר? דרך אגב, יש עיקרון בדיני ביטוח, עיקרון מזעזע, זה אולי הדבר הכי מזעזע שאני יכול לומר פה בשיעורים. יש עיקרון שנקרא עיקרון הכיס העמוק בדיני ביטוח. נגיד שיש אזרח כלשהו שנפגע, אבל מה לעשות, אנחנו לא מצלנו מי השם. בסדר, מי הוא טבע? הוא טבע את חברת הביטוח. למי יש יותר כסף? לחברת הביטוח, או לעירייה, או לאזרח הקטן? אז כמובן שלעירייה או לחברת ביטוח יש יותר כסף. ולכן לפי עיקרון הכיס העמוק בדיני ביטוח, אנחנו נאשים את חברת הביטוח למרות שהיא לא אשמה, למרות שלפי הפוליסה הוא לא אמור להיות מכוסה, כי ככה נזק מתפזר בצורה שווה יותר על כל החברה. אבל רגע, מה עם האחריות אישית? מה עם זה שהבן אדם היה צריך לקנות פוליסה יותר רחבה, או היה צריך יותר להיזהר, או פשוט היה צריך לחסוך ליום גשום בשביל כל אותם מקרים עצובים שיכולים לקרות בחיים? לא, הכיס העמוק. גם אם אתה לא אשם, אתה תהיה חייב בנזיקין אם יש לך הרבה כסף. אתם מכירים עיקרון יותר מרקסיסטי מזה, שנמצא לו אי שם בתוך דיני הביטוח, שזה הדינים כאילו הכי משעממים שיש עד שאתה נזקק לחברת ביטוח. יש עוד אחד, תמיר, וזה המצאה של בית המשפט הישראלי. לפי החוק בישראל, שזה ירשנו מהבריטים, בן אדם שווה כמה נזק כלכלי שנגרם למשפחתו, אם הוא נהרג באשמת מישהו אחר נגיד, או נהיה נכה. זאת אומרת, בן אדם צעיר, מהנדס צעיר בן 30 בהייטק, שהורדת לו את הידיים ואת הראש, את העיניים וכולי, הוא שווה מיליונים. לעומת זאת, קשיש בן 80, שהוא רק לעון על משפחתו, לא שווה שום דבר. ילד בן 14, בוא נגיד, יש איזה בעיה, בוא נגיד, תחזיר להוריו את הסכום שמושקע בו. אז היה מקרה שילד נפל בטיול באמת בית ספר לתוך בור, בדיוק כמו שתיארת. אף אחד לא היה אשם, אבל ההורים תבעו את המדינה, והשופטים המציאו פטנט חדש שנקרא הלכת השנים האבודות. לא כמה ששווה לשלם להורים שיעשו ילד חדש, או שיאמצו ילד, אלא נגיד שהילד הזה היה גם גומר אוניברסיטה, וכיוון שהוא היה ילד מאוד מוכשר, הוא היה נהיה גאון, יכול להיות שם לקבל פרס נובל. זאת אומרת, הילד הזה שווה עשרות מיליון, שווה מיליונים רבים. אני לא צוחק, ההלכה הזאת עד היום קובעת בבית משפט ישראלי, למרות שזה מופרך לחלוטין, וזה בניגוד, בפירוש בניגוד לחוק. של ריבלין, רובינשטיין, אני כבר לא זוכר של מי, של מי ההלכה? מי אני לא יודע, הלכת השנים העבודות היא נקראת, אבל בישראל אין חוק, זה כבר מזמן החלטנו, ויש לנו את הרודן ההוא שאפילו לא בחרנו אותו, למרבה הצער, אנחנו במדינה הדיקטטורית, שגם אנחנו לא זוכים לבחור את הרודנים שלנו, זה המצב. לגמרי, זה ממש כתוב פה בצורה ברורה. אז עד כאן הקריאה המדוקדקת שאני אוהב, ונמשיך פעם הבאה לגבי דת וקביל, ונקרא עוד הרבה קטעים, אנחנו נמשיך לדבר על מדוע רשויות מקומיות, סליחה, קצת נדבר על מדוע רשויות מקומיות חשובות, כי כמעט לא הקפנו את התחום הזה מעבר להדגשת הצורך, אנחנו נדבר על עמותות, כמה הן חשובות לחברה חופשית,
אנחנו נדבר על חשיבותה של ההפרדה של דת ומדינה, שזה אולי הנקודה הכי שנויה במחלוקת בישראל של דת וקביל. אבל שוב, כל זה בפעם הבאה, אבל מי שרוצה לדון על הפעם הזאת, אפשר בכיף. נתרתי את זה. אז קודם כל, תודה רבה שוב לתמיר על עוד הרצאה מרתקת, ומזל טוב על הבשורות הטובות שקיבלת. אני חושבת שהסדרה הזאת שעד עכשיו הייתה מאוד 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 חשובה, כי היא בעצם הציפה לעומק את העקרונות שלכולנו יש את האינטואיציות לגביהן, ככה אנחנו תופסים באמת את תפיסת הפרט ותפיסת החברה, וזה גם עוזר מאוד להבין איך מקלקלים לנו היום מילדות את תפיסת החירות, איך שדרך משרד החינוך לופתים את הילד במשך 12 שנה, וגם זה מצחיק, כי הם מדברים דבר מהיפוכו, שהם מדברים על לעורר חשיבה ביקורתית, אז בעצם מלמדים את הילד לשנן את הביקורת שיש לה המורה שלו, ובסופו של דבר יוצאים בני אדם שאין להם את הבסיס, צומח בוגר שאין לו את הבסיס של הבגרות לקחת אחריות על החיים שלו, של עצמו, כמו שפיטרסון אומר, תסדר את החדר לפני שאתה הולך לשנות את כל הכלכלה העולמית. ואז הוא מקים משפחה באיזשהו שלב, בתקווה, אם הוא מקים משפחה בכלל, אם הוא לוקח אחריות, אגב, יותר קשה לו, כי עד גיל 30-40 אין לו אומץ בכלל לקחת את האחריות הזאת. ואז הוא מקים משפחה, ואז מסתבר שהמדינה צריכה לדאוג למערכת השוויונית והכלכלית של המשפחה, כי הוא לא סומך, הזוג עצמו לא סומך על עצמו, והמדינה לא סומכת על המשפחה שתנהל את ענייניה הכלכליים והשוויוניים והיחסים בין בני הזוג לביניהם, לבין הילדים שלהם. ובסופו של דבר, מה שקורה זה שכשאנחנו יוצאים לבחור, מה שאנחנו מייחלים לו זה אבא. זה המדינה, נתנו למדינה לגדל אותנו על פי המודל של האישיות הסמכותנית שהנאו-מרקסיסטים כל כך בזו לה, אבל הם יצרו אותה על סטרואידים. אם יש לך אבא שהוא פטריארכי והוא שתלטן, אז לפחות כאילו אתה עוד יכול להתמרד, אבל אם המדינה הופכת להיות אבא השתלטן, ואבא זה מת. הוא מת האבא השתלטן בסוף. המדינה לא מתה, זאת בעיה. היא גם לא תמור, כאילו, אלא אם כן הייתי חבש. הוא אומר את זה בפרק שרציתי שנקרא, ולא מספיק פיקנטי בשבילכם, הוא אומר את זה שהמדינה לא תמות, וגם הכוחות הרעננים שלה תמיד יכולים להתחדש, אבל בעם שהוא לא בעל תודעה של חירות, אז משהו שם גובע ומאוד נחלש, עד שמישהו כובש אותו. הוא מדבר על זה, הוא כותב את זה בצורה הרבה יותר. זה מה שקורה לאירופה היום. אני חושבת שמה שכל כך חשוב, למרות שאנחנו עוד לא מסכמים את הסדרה, זה היה לי מאוד חשוב, כי הרעיון של הסדרה הוא שלי, ואני נורא שמחתי שתמיר הרים את הכפפה, כי שוב ושוב בכל הפרקים שאנחנו עוברים אותם, ומאספקטים שונים, וזה מה שכל כך מעניין, ובטח גם בפרק האחרון והמסכן, אנחנו מבינים שבתפיסה שהגדרנו כמחשבה שמרנית, שבעצם כבר אמרנו בפרק הראשון, שבעצם אנחנו קוראים את זה שמרנות, זה בעצם הליברליזם הקלאסי, רק גנזו לנו פשוט את המונח ליברליזם, אבל בעצם זה הליברליזם הקלאסי, הוא נולד בימין, זה הימין האמיתי, הליברליזם הקלאסי, זה הכל כאן, האבן היסוד היא החירות, החירות על כל האספקטים שלה, החירות באמת של חופש הביטוי, החירות של חופש הקניין, כל החירויות, כולל החירויות הפוליטיות, שתמיר כל כך יסוי מסביר לנו, איך האזרח בצורה הטובה ביותר יכול לשמור על החירות שלו בתוך החברה, בכל זאת בתוך המבנה של החברה האנושית. ובלי מודעות אמיתית של חירות, אין באמת מודעות אמיתית וחינוך לדמוקרטיה. כי החירות, הצד השני שלה זה האחריות האישית. אחריות, בדיוק, חירות ואחריות. זה המילה, חירות ואחריות. אישית. אחריות אישית וחירות זה שני דברים שחייבים ללכת ביחד, זה שני הצדדים של אותה מטבע. ועכשיו תראו איך נלחמים פה זרמים שלמים, על זה שיסירו מהם את האחריות האישית.
המשפט הזה, מה דעתך שאני אתלבש איך שבא לי ואתה פשוט לא תאנוס? אז מה דעתך שמאחר שאת בן אדם בוגר ואחראי ולפעולות שלך יש משמעות, אז מה דעתך ששום דבר, לא תעשי שום דבר רק איך שבא לך, מכיוון שכל מי שעושה רק מה שבא לו הוא קטין. נכון. עכשיו, מי שחשב על זה במאה ה-15 כבר, זה הפילוסוף קלוד אקולודי. אתם יודעים מי זה? שמעתי את השם שלו, אבל אני לא תתני לנו קצת... הפילוסוף החברתי, אולי הראשון, קלוד קולודי, הוא האדם שכתב את הספר פינוקיו. זהו, אני זכרתי שפינוקיו, מדבר על פינוקיו... לא יכול להיות את פינוקיו. לא יכול להיות מצטט את פינוקיו. אבל אמרתי, מה אני אצטוץ עם פינוקיו? זה בטח לא הוא. כי אני זכרתי את זה בהקשר של פינוקיו. אני יודעת, אבל למה הוא פילוסוף? בגלל שהוא בדיוק בנה באופן נרטיבי את מה שדטוקוויל מתאר. אתה ברגע ש מפתים את פינוקיו לוותר על אחריות אישית ולעשות קיצורי דרך ולבוא לעולם שכולו הנאות, עולם הצעצועים או עולם הילדים, איך שקראו לזה, ושם כאילו יש מישהו שידאג להכל, שייתן לכם רק לשחק ויספק את הצעצועים ויספק את האוכל, אז בסופו של דבר גם יצמחו לך אוזני חמור וגם תהפוך לבהמת מסע של אותו פתיין. יפה. תקשיבי, את מקשיבה את רונה פיטרסון. אני חייב לומר, בואי תורידי את המינון קצת. תורידי, את קצת תוריד. את זה אני המצאתי לפני שהכרתי את פיטרסון. אז תכתבי לו את זה, תכתבי לו את זה. פינוקיו, עולם, לא, הוא אחר כך ניתח גם את פינוקיו, אני לא יודעת אם הוא הגיע לזה. אבל אני כתבתי פוסט לפני כמה שנים, בדיוק קראתי לזה ארץ הצעצועים, כי ראיתי כבר לאן החברה הולכת, וזה הזכיר לי מיד את האופן שבו, דרך אגב, צפון קוריאה, מספרת יונמי פארק, איך שפיתו אותם ואמרו להם, תבואו תבחרו בנו, אנחנו נספק לכם חינוך חינם, ואנחנו ניתן לכם אוכל חינם, ואנחנו ניתן לכם דיור חינם, וניתן לכם הכל חינם, ואז בפרק זמן מסוים שסין עוד תמכה בהם, או ברית המועצות, אז עוד נתנו להם לפחות מספיק כדי טיפה, רק בשביל לחיות, רק בשביל לא למות לגמרי מרעב, אבל אז הם השאירו את המשטר, והחלו את העיקרון על להסתדר בעצמכם. אסור להם, אבל העיקרון של להסתדר בעצמכם אמר, המדינה יותר לא נותן לכם שום דבר, אבל עדיין אסור לכם לסחור, אסור לכם לעשות שום יוזמה פרטית. לגמרי. אסור לכם שום דבר, אז פשוט אמת ומרעב. במפגש האמיתי, כשנפגש פנים בפנים, אני מבטיח להישאר גם שעתיים אחרי, אבל... בנם, שמחנו לראות אותך בכל מקרה, גם בזום. מאוד נהניתי, נהננו מההרצאה כרגיל, את ההרצאה מרתקת ומעניינת. תודה רבה. אני מאוד נהנית מההרצאות שלך. נכון. תודה חיה. טוב, אז פעם, ביי ונקרא בקרוב עוד קודם. ביי ביי. לילה טוב לכולם. שלום, מה שלומכם? לאחרונה התחלתי לעשות סיפורי חיים לאנשים מבוגרים, לסבא ולסבתא, לנסות לסכם את סיפור החיים שלהם שהם כל כך רוצים שישמר לדור הבא ושאתם כל כך רוצים שישמר אתכם, ולהקליט אותו הן בווידאו והן בסאונד, בראיון איתי על כוס תה טוב אצלם בבית כשיעבור גל הקורונה הנוכחי. אז למי שרוצה לפנות אליי ולקבל הצעת מחיר וגם כמה דוגמיות, 0505-77-0586 או במייל macdortals@gmail.com mcdortals@gmail.com. מוזמנים לפנות אליי ונתראה.